רינה גלוק, שלום. אנחנו בהמשך הראיון שהתחלנו בשנה שעברה, ב-2013. היום השלושה במרץ 2014, נוכחות טלי אשל, איריס לנה ורינה גלוק. אחר צהריים נעים. אנחנו נחזור ללהקת בת שבע, ואני אשמח רינה אם תתחילי לתאר אולי את התפקיד של מרתה גרם בלהקה. בשנים שבהם היא הייתה, נתנה את הריקודים שלה, אבל באה ונסעה וחזרה עד 75. מה היה התפקיד? בכל השנים האלו מרתה הייתה מייעצת אומנותית טוטלי, מאוד מאוד אקטיבי. היא הייתה, קודם זה התחיל מלפני האודישן. כמו שספרתי קודם, בת שבע תמכה בלהקה שלי לשלושה חודשים, שהיא נתנה משכורת לרקדנים, והזמנו תפאורה אצל דני קרוון ומוזיקה אצל גארי בטיני ויורתם. ובהופעה הזאת שהופענו, לא מרתה ולא בטי בי היו בארץ. אז הם ביקשו בנובמבר 63 שנעשה הופעה מיוחדת. בטי בי לקחה את העולם בקאמרי ועשינו הופעה שהיא תוכל לראות את הרקדנים של הלהקה שלי על הבמה. לא רק לראות אותם באודישן, והאודישן היה, אני חושבת, שבוע, שבועיים אחרי זה. ואז היא קיבלה את הרושם שהיא קיבלה, היא רצה חלק מהרקדנים, ובאודישן כולם הגיעו. כולם. האודישן, נדמה לי שגם דיברנו על האודישן קודם, ואחרי האודישן שמרתי החליטה מי הרקדנים, מי הרקדניות, חלק היו כבר בארצות הברית שהיא עבדה איתם. בארצות הברית היו אושרה ומשה אפרתי והדסה בדוח ורינה שנפלד. וכל השאר היו בארץ. עכשיו, מהלהקה שלי נכנסו לבת שבע, זה היה גליה ורומנו ורותי. ויעל ונורית נכנסו שנה אחרי זה, כי הם היו בצבא באותו זמן והיו צריכים קודם לגמור את הצבא. גם אהוד בן דוד ולאה, לאה לוין, שהיו תלמידים של רינה שחם, ושמעון ורחמים שהגיעו ממקומות אחרים. ואז מרתה אחרי אודישן היא אמרה לרקדנים להמשיך לקחת שיעורים אצלי, בטי בי עזרה להם להתקיים או לעבור לקחת דירה מבחינת כספית כבר מנובמבר או דצמבר של 63, והם התחילו לקחת שיעורים אצלי וגם אצל גרטיוד וגם אנשים אחרים. איך ידיע להם על מי התקבל ומי לא? קראו להם, לבנים קראו לשיחה לפרנסואה, נדמה לי שפרנסואה שפירה שהוא היה מנהל הראשון, הוא גם היה באודישן. הוא היה באודישן ביחד עם דני קרוון, וגם לפי דעתי גם מארבעתיו ומאפק היו, ואני מצאתי לעצמי גם רות הרס. זה אני נורא מעניין, כולם זוכרים את האודישן, ועם הזיכרון באמת הנפלא שלי, אני מעט זוכרת, אני הייתי כל כך בתוך זה לתת את השיעור, ולעבוד עם ארצה לפני זה, להכין את השיעור על התרגילים, ולעבוד לעזור לאלה שהיו בשיעור. ואחרי זה, אחרי השיעור גרהם, כל אחד היה צריך להכין קטע בריקוד, ובזה רחמים עשה רושם יוצא מן הכלל על הסולו שהוא התחיל. למה? כי הוא הוריד את החולצה? כך הוא מספר את זה, אבל כן. והבנים קבלו, פרנסואה ביקש מהם לבוא, הוא שוחח איתם, אמר שהם התקבלו להקה, מרתה כבר לא הייתה. אחרי אודישן מרתה נסעה לניו יורק, אבל לא לפני כמה ימים אחרי אודישן היא קראה לנו לסטודיו שלי, גליה גת ואני, והיא אמרה לנו שהיא רוצה שאנחנו נרקוד הרודיאד. והיא שלחה לנו את הסרט מניו יורק, הסרט של 16 מילימטר, חושבת שזה הגיע בדצמבר, בתוך שבועיים שלוש, ואז אנחנו התחלנו לעבוד על זה. זה היה מאוד מאוד קשה, כי לא היה מוזיקה, היינו צריכים ביחד עם הצווים ונתן משורי
נגן הפסנתר, ונסינו ביחד לראות איפה התנועה צריך להיות עם המוזיקה. והקרנתם את הסרט בסטודיו, אנחנו מדברים על סטודיו רון עדיין? לא, בסטודיו שלי, לא היה עוד סטודיו רון. כל זה קרה בסטודיו שלי. אוקיי, אז תמקמיר רגע את סטודיו רון. מה היה בסטודיו רון? מתי פעלתם שם? עוד לא. עוד לא, יותר מאוחר. יותר מאוחר. זה היה בערך במאי. כי עד מנובמבר, עד מאי, הכל מה שקרה, קרה בסטודיו שלי ברחוב הירשנברג. הירשנברג כמה? 15-17. אוקיי, ובמאי בערך עברתם לסטודיו רון באבן גבירול? כן. איפה שהיום זה מגדלי המאה? ממול. ממול. כן. ומתי עברתם לסדרות ההשכלה? ב-65 כבר, נכון? זה היה לפני הפרמיירה לפי דעתי. אחרי הפרמיירה זה היה, כן. זה אני לא זוכרת בדיוק. אני יודעת שעשינו את החזרות של עול המרות של בוב קורן, שזה היה בינואר 65, היינו כבר בעולם רון. לא, זה בטח היה ינואר פברואר מתישהו. לא ברור לי. אבל מרתה, אחרי ששלחה לנו את הסרט, בערך חודש אחרי זה היא חזרה. ואז היא עבדה, לא, יותר מחודש, אולי חודשיים. והיא התחילה לעבוד איתנו שבועיים, רצוף, יום-יום. עכשיו שנכנסתי ודברתי על זה, על זה כבר. וזה היה מדהים. זה היה פשוט הדרך, הפרטים הקטנים שהיא נכנסה לזה. על הסיפור, על איך זה קרה, להיכנס לזה, אני חושבת שדיברנו על זה. כן, אוקיי. אולי דווקא נכנס הפעם לריקוד אחר יותר לעומק. אוקיי, זה יותר מוכר. כי הרודיה זה בעצם הריקוד הראשון שאנחנו עבדנו בלהקת בת שבע. באותו זמן בניו יורק הם התחילו לעשות חזרות עם, גם על הרודיה, גם על ארנד, וגם על יצירות אחרות של סופי מאזלו ו... יוריקו התחילו לעשות איתם, היו כאלה שהצליחו, היו כאלה שלא. וזהו, אנחנו המשכנו לעבוד עם מרתה, היא חזרה עוד פעם לארצות הברית, והבא זה היה דונלד מקייל שהגיע ועבד על בנות הגן אצלי בסטודיו, ובאותו זמן שעבדנו אז התחיל להיות ברון. אני זוכרת שעברנו מהסטודיו שלי של רון ושם היה איזה במה קטנה, ויכולנו להשתמש בזה בצילומים, לצלם את היצירה. איזה יום ש... אבל זה כבר היה לקראת הסוף החזרות, ואחרי זה בקיץ, היה קורס קיץ באקדמיה למוזיקה ומחול, של בוב קורן לימד, והוא התחיל לעשות חזרות. על סלברנס. ואני בהתחלה לא ראיתי, כי בדיוק... משהו קרה, הבת שלי נפלה ופתחה את הראש שלה ואני חזרתי הביתה ולא יכולתי להשתתף בחזרות ואני הסתרפתי עוד פעם עם הרקדנים שהם חזרו אחרי קורס קיץ ואז כבר היינו בעולם רון. זאת אומרת לקראת סוף 64? לא. אחרי הקיץ של 64 כבר הייתם... בערך בספטמבר. אבל... לא, היינו לפני זה. היינו שדונלד היה בערך במאי אנחנו כבר היינו ברון והמשכנו להיות ברון אחרי הקיץ. היו שם מקלחות? לא. לא שזכו לי. לא, גם היה, באותו זמן בנו את הסטודיו. עכשיו, כל ההכנה של הסטודיו, אנחנו לא ראינו את זה. אנחנו היינו כל הזמן עסוקים בחזרות ברון, וכל אחד המשיך ללמד ולעבוד בכל הדברים הנוספים. ובאותו זמן בנו, הביאו את הרצפה ובנו את הרצפה ועשו את זה מהר מאוד שנוכל להיכנס. למה דונלד מקייל ורוברט כהן? זאת אומרת, מרתה הזמינה אותם או איך זה עבד? מרתה הזמינה כל מורה וכל קוריאוגרף שהיה בבת שבע בכל השנים הראשונות. רק היא. לא היה שום החלטה שהיא לא... שזה לא היה החלטה שלה. היו רעיונות, אבל כל החלטה זה בא ממרתה. להזמין את דונלד, להזמין את בוב, ואחרי זה אתל וינטר, גם בא לעשות פאן אנד פאנסי, שגם היה
בהופעות הראשונות. ולינדה באה לקראת הפרמיירה, לעזור למרתה לעשות החזרות. עכשיו, כל התקופה הזאת, מרתה באה ונסע, אני לא זוכרת כמה פעמים, בין ספטמבר ובין דצמבר, שהפרמיירה הייתה. אבל היא גם ניהלה חזרות, היא הייתה מנהלת חזרות של, של בוב קורן, של דונלד, היא עשתה שינויים בריקודים, בריקוד של סלברנט של בוב, ושהוא ראה את זה, הוא אמר, זה לטובה, כן? הוא מאוד שמח שדונלד שמע, שמרתה עשה שינויים לריקוד שלו, כי דונלד עשה את הריקוד ונסע וחזר עוד פעם בערך בנובמבר, לקראת סוף נובמבר לפני הפרמיירה, ככה שהוא היה איתנו גם בפרמיירה. אז זה מאוד כעס, כן. כמו שזה עבודה שלו, שאף אחד לא הגע בזה. ומתי היה הרגע שבו התלכדתם כלהקה, חלק מארצות הברית ואלה שעבדו בארץ, והתחלתם לקחת שיעורים ביחד ולהריץ את המופעים, מתי זה התגבש? בערך בספטמבר, אחרי הקיץ. כשאנחנו חזרנו, כשחזרו מקורס קיץ, אז כבר כולם כבר הגיעו. אני חושבת שאושרה הייתה האחרונה שהגיעה, כי הייתה לה הופעה בניו יורק, שהיא הייתה, היא הופיעה שגם מרתה ובטי בי היו בהופעה, ואז כולם היו מספטמבר. הדסה לא הייתה, נכון? הדסה כן, למה לא? היא הייתה בבחורה גם? בוודאי, כן. לא ראיתי אף פעם תמונה שלה. יש תמונה שלה בארנד. הבחורה הייתה בנות הגן, הרודיאד, לתוך המעבוך וסלברנס. והיא הייתה בסלברנס, הדסה בערב הראשון. בערב השלישי, נדמה לי, הם חזרו על ארנד והיא עשתה את זה עם, לא יודעת אם רחם עם המשה, אבל אני יודעת שהיא הופיעה עם זה, קיבלה ביקורת יפה על זה. ובערב השני זה היה התוכנית השנייה. ככה, Fun and Fancy, זה היה The Pass, סלברנס חזרו על זה, ואולי זה יפה. אז הדסה עשתה את זה בערב השני, כן. והיה ברור כבר שמרתה, המעורבות, תתארי קצת יותר לעומק את המעורבות של מרתה, כי זה הכל היה לא פורמלי הרי, אז בכל אופן. לא היה דבר שמרתה, היא הייתה באה, קודם כל עם התלבשות, שתפרו את התלבשות, היא הייתה כל הזמן, היא נסעה עם גליה לקנות את הבדים, לינדה בהתחלה הייתה אחראית על התלבשות, הם קנו את הבדים ביחד, היא הייתה באה לסטודיו והיא הייתה מעמידה את הבד, כן, מה זה מעמידה, שאחרי שהבגד היה מוכן, או כמעט מוכן, היא הייתה באה והיא הייתה עוד יותר, להכניס את זה פה, להחליף את זה פה, יותר ארוך, יותר קצר, הייתה נכנסת לכל פרט של התפירה. גם כן היו לי בעיות בהרודיאד, החצית הייתה מאוד ארוכה, הגיעה ממש לקצה האצבעות שלי, לא לעכב, כן, ולקצי הצפעות, והייתי צריכה המון חזרות לעשות בשביל לדחוף את הבד שאני לא עלה עליה. ושנסיתי לשכנע אותה שאנחנו פשוט נקצר את זה קצת, שיקרצו את הנוח, אז היא לא נתנה. מה זה חלק? זה חלק שזה צריך לחסות. עכשיו, בהרודיאד יש בד מאחור שכל הזמן בא אחריי. זה היה מאוד בעייתי להשתמש בזה. למדתי את זה על איך להשתמש בזה ומה לעשות עם זה. ממורתה, כן, נכנסה לכל פרט הכי קטן. היא גם בחרה את הצבעים, כן, לי היא בחרה להרודיאד, זה היה צבע סגול יותר לכיוון של חציל, אדום, יותר אדום בתוך זה, וכמובן השמלה מלמטה היה לבנה, זה תמיד היה. בכל התלבושת, בכל הסוגים של הרודיאד שהיא עשתה, תמיד היה לבן מלמטה. ולרינה שיינפלד היא בחרה צבע סגול. ממש סגול, ככה שזה היה מעניין, שזה שונה. מתי ראית הריקוד הזה פעם אחרונה? מתי ראיתי את זה? על הבמה? ראיתי את זה לפני בערך שנתיים או שלוש. נדמה לי שראיתי את זה עם קטלין, שעשתה את התפקיד של המייד, שהיום היא כבר עושה גם את התפקיד של הרודיאד. ונדמה לי קריסטין
עשתה, נוגי כבר לא הייתה, לא זוכרת מי זה היה. כן. פה בארץ? לא. בניו יורק. זה היה בניו יורק. כן. למה שאלת? כי זה נורא מעניין, תהליך ההתקבלות של הריקודים של גרם, שהייתה בשנים שאתם עשיתם את זה, זה היה גרם בשיאה. בשיא מאוד ארוך, אבל זה עדיין היה בשיאה. אחר כך היו שנים בשנות ה-90 שזה פתאום היה קצת איזה התרחקות מה... והיום אני חושבת שאני... בהרגשה שלי יש היום איזה חזרה לתוך הדברים, אבל זה אולי... זה לא מהירייה שלך, כי זה לא הדברים שקרו שם. שמרתה הייתה איתנו בדיוק באותה תקופה הלהקה שלה, לא... קודם כל הרקדנים מאוד כעסו. שנתנו, שהיא נתנה לנו לרקוד התפקידים שלה, גם בהרודיאד וגם ב-Earned into the Maze ואחרי זה בנבחי הלב, מאוד כעסו ולא שתפו פעולה כל כך, כי היא לא נתנה להם לעשות את זה. שאת'ל וינטר ולינדה הוד רקדו את הרודיאד בג'וליאד בערך שנה לפני שמרתה נתנה את זה לנו, מרתה לא עשתה חזרות איתם בכלל. והיא הייתה, את'ל סיפרה לי אחרי זה, בזמן שעשינו חזרות אתל כתבה לי מכתב לנסות לעזור לי להתאים את המוזיקה למחול, היא הייתה מקסימה. והיא ספרה לי לפני שהיא נפטרה, בערך לפני 3 שנים, שבזמן שהיא רקדה את הרודיאד ובקטע שהיא מסתכלת בסוף הבמה מרתה עמדה בקלעים והיא רקדה את הריקוד ביחד איתה. והיא אומרת שכל כך היה לה קשה לראות את זה, שאם רקדתי את זה פעם אחת ויותר לא רציתי לרקוד. וזהו, פעם אחת הופיעו ולא היה עוד פעם. מרתה בזמנו אמרה שהיא ראתה את זה, שהיא מרגישה כאילו שמישהו הולך על הקבר שלה. היא אמרה את זה ללואי הורסט בזמן שהיא ראתה את ההופעה. והיא חזרה והתחילה אז, היא הייתה חולה מאוד איזו תקופה ונסו לשמור על הלהקה, זה היה מרי הינגסון וברטון רוס, נסו לשמור על הלהקה, לעשות איתם חזרות בזמן שמרתה הייתה בבית חולים. זה לא עבר בשלום ומרתה שיצאה מבית חולים לא הייתה מרוצה מזה והיה קרע גדול והם יצאו מהלהקה והיא המשיכה אז עם רון פלוטס. אז בדיוק כשהיא יצאה בבית חולים, היא הכירה את רון, ואז היא התחילה לבנות את הלהקה בחזרה. איך זה היה כל כך מובן מאליו שהיא באה ונותנת לכם את הריקודים? כי בעצם בית זרוע שלה ביקשה ממנה. הרי כל זה, כל הרעיון של ההתחלה של בת שבע, הייתה עם זה שמרתה תהיה מייעצת אומנותית, וכמו שספרתי קודם, ושהיא תתן לנו לרקוד את היצירות שלה. בטי בי אמינה שאם אנחנו נרקוד את היצירות הכי, הכי חשובות, הכי גדולות, שאנחנו מזה נתפתח בתור הגדנים, בתור קוריאוגרפים, וזה יהיה הבסיס של הלהקה. ומרתה הסכימה. למה היא הסכימה? כי להרבה סיבות. קודם, חלק מזה מרתה הכיר אותי, היא הכיר אותי מג'וליאד, היא הכיר אותי מפה, היא באה לסטודיו שלי, כל זה לפני הרעיון של בת שבע התחילה, היא באה לסטודיו שלי, רקדה את הרקדנים, ראתה אותי, וכנראה שהיא הרגישה שיש חומר שהיא יכולה לבסס את היצירות שלה על זה, ובטי ביקשה ממנה, ושבטי ביקשה שעזרה לה כל כך הרבה שהיא הרגישה בהחלט שהיא חייבת לה, ואם היא מבקשת שהיא צריכה לעשות את זה. והיא מאוד אהבה את הארץ. היא הייתה פה, קיבלו אותה יוצא מן הכלל, היו לה הרבה חברים, היא כבר התחילה, היא הכירה דני קרוון, עשתה עבודה של ביחד איתו על יהודית ב-68, אז זה יותר מאוחר, אז הקריטנסטה היה ב-58. אבל היא כבר הכירה והיא כבר הייתה לה קשר מאוד עמוק פה והיא הרגישה שיש פה אנשים שיכולים לרקוד את היצירות שלה. רינה רקדה אצלי בלהקה ובאיזה שלב שהיא הייתה בצבא הרגשתי שזה הגיע שהיא מוכנה לנסוע ואמרתי לה שאני חושבת שהיא צריכה לנסוע לניו יורק וכתבתי למרתה וקיבלתי אישור מסטודיו של גרהם
שאני אמליץ הווגדנים שהם, אז בשנים האלה הייתה בעיה עם הוויסה, שאי אפשר היה לנסוע בלי. אז הייתה הסכם בינינו, אם אני ממליצה על מישהו, שאז הפרוסדורה של הוויסה, הם אצלנו ויסה, ושהם מגיעים לניו יורק, יצטרכו לעשות אודישן בשביל לקבל לסקולרשיפ, אבל בכל זאת זה עזר להם להגיע לשם. אז הנה בעצם הייתה הראשונה. ואז אמרת, מ-60, ואני מדברת כבר על אחרי הבחורה. אחרי הבחורה אנחנו היינו בבית של חמתי, שהזמין את כל הלהקה למסיבה. מסיבה אחרי החגיגה הגדולה. ובצי בי ומרתה ישבו, וכולנו ישבנו בכיס על הרצפה מסביבה, ואז היא סיפרה לנו מה התוכניות. על התוכניות לנסוע לקפריסין ועל הסיורים שיהיו בקרוב, וכמה שהייתה מרוצה ומושרת על ההתקדמות שלנו, על איך רקדנו, וזה היה פשוט, איך אומרים, הצלחה יוצא מלכה. כמו שאני אומרת, היו, אמרו שיש אנשים שאומרים שאפשר לדבר על מחול בארץ עד להקת בת שבע ואחרי להקת בת שבע. וזה מה שדברו בימים אלו. ובעצם עד 67 זה התנגד. איך קפצת? ב-64 ל-67. בפיצות של שלוש. אני מנסה להבין את ההתפתחות של היחסים בת שבע להקה, בת ציבי וגרם. את ההתפתחות, איך זה ממשיך? זה ממשיך. זה ממשיך כמו שזה התחיל. ב-65 בוב קון הגיע, קוריאוגרפים אחרים הגיע, ויש סטודיו שמר, זה בהחלט הקוריאוגרפים הראשונים שהיא הייתה מביאה, ממליצה, היו גם מהלהקה שלה, וגם אנשים כמו גלן טטלי, שהוא היה רקדן אצלה. אבל למשל, הם היו הולכים לראות הופעות, בסביב ומרתה, ביחד, והיו מחליטים על איזה יצירה. רוב הקוריאוגרפים היו מוזמנים לבוא עם יצירה מוכנה, כמו שגלן בא עם סרגסו, שכבר הופיע בניו יורק, והזמנה לעשות יצירה חדשה. עם זה שמשהו אחד בטוח ואחד עם ניסיון. וגלן בא בבי, וזה היה חגיגה, הוא היה פה 4 חודשים, והוא עושה 2 יצירות. סרגסו הוא עמיד, ובהתחלה זה היה עם גליה, והתפקיד ראשי וגם לינדה הודס, ולינדה עשתה את זה מעט מאוד כי היא, לינדה כל הזמן, היא באה בהתחלה, בדצמבר, הבנות שלה היו בניו יורק, היא גם עדיין רקדה בלהקה של גרהם, אז היא הייתה נוסעת, חוזרת, היא הייתה שם, היא הייתה פה, הייתה מחלקת את הזמן, ואחרי זה התחתנה עם אהוד בן דוד, ובכלל היא נשארה פה. עד בערך 70 רוב הזמן היא הייתה בארץ איתנו. עד שהוא נהרג ב-77? לא, בכלל לא. זה סיפור אחר, אז התוצאה שאני נהנה, היא בדיוק הייתה בניו יורק, כי היא נסעה, שהיא הייתה מנהלת אומנותית ביחד עם קאי לוסמן, שהם, שזה התחיל בעצם עם התחלה של הלהקה, מחדש עם התמיכה של הממשלה, של לאה פורט, 74 זה התחיל, וזה 75 זה היה הסופי. צריך להתייחס לזה אחרת, זה קצת מתבלבל. אז אחרי זה לינדה כבר נסעה לניו יורק. היא הייתה בשנה, ואחרי זה קאי המשיך לנהל את הלהקה, והיא חזרה לניו יורק להיות אסיסטנט מנהל אומנותי של הלהקה של גרהם. לפני זה היא הייתה גם בשוודיה. לא בשוודיה, בהולנד, בנדלנדס דאנסטיר, לא. הוא היה נוסע, היא הייתה נוסעת, הם היו... They were an international couple. אבל לחזור אחורה אחרי גלן, ואז היה... צריך להתייחס עכשיו קצת לרות הארץ, שהייתה מנהלת חזרות שלנו. ורות הייתה אישה מקסימה, הייתה מורה טובה לבלט קלאסי, היא נתנה את השיעורים, הם לא היו בסגנון קלאסי, מאוד מוגדר, אלא
בשביל מה שאנחנו היינו צריכים לחזק אותנו לרפרטואר שלנו, שהיקר היה גרם אז. אבל היה בעיה מאוד חמורה של דיסציפלינה. ולרות לא היה מספיק אוטוריטי. מרתה הייתה בניו יורק. נכון שכל יום דברו עם מרתה לעשות ההחלטות אם היו שאלות, אבל בכל זאת יומיומי הלהקה נעולה על ידי פרנסואה שפירה, על ידי בטי וידרוצ'ה לרות הרס. בת שבע כבר גרה באפיקה? בת שבע גרה, בת שבע שהלהקה כבר התחילה. בת שבע עברה לאפיקה, אנחנו גרנו באותו רחוב, והיא עברה לשם חצי שנה לפנינו. אנחנו היינו שם מ-63, והיא הייתה שם קצת לפני 63. אז על רות, אז תמיד היו ויכוחים מאוד מאוד חזקים. רות הייתה כל כך בדינו, כל כך נלחמה בשלנו, אבל היה הרבה התערבות בין שלושיהם, הרבה ויכוחים. וידענו שרות, כמה שהיא נהדרת, מקסימה, לא הייתה לה מספיק authority ולא מספיק דיסציפלינה בשביל להזיק את הלהקה ואת הרקדנים, שכל אחד הרגיש שהוא שמגיע לו יותר, שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, שיכול לבחור, והיו, היה מאוד קשה. מי נתנה שיעורים של בלט קלאסי ומי נתן שיעורים של דרמה? זה היה אולינדה, או בדרך כלל אותו קוריאוגרף שיגיע להעמיד עבודה חדשה, הוא היה נותן שיעורים, לא בדרך כלל, תמיד. גלן היה נותן שיעורים, דונלד נתן שיעורים, בוב נתן שיעורים, ושלינדה הייתה גם כן, והם לא היו, אז לינדה הייתה נותנת את השיעורים. או שזה היה מתחלק ביניהם, כן, אז תמיד היו שיעורי גרם תמיד, בשעות הבוקר. וזה אנחנו עכשיו כבר ב-65, ובטי ביפגשה את ג'נט, שהיא באה, בעצם הלכנו ביחד, כי שמענו על מורה שהגיעה מאנגליה, מדרום אפריקה, שנתנה שיעורים לילדים ונותנת הופעה, זה היה באוהל, מאחרי דיזנגוף. ובאנו לראות שיעור פתוח שהיא עשתה עם הילדים שלה, לראות אותה בתור מורה. אז הלכנו בצי בי, נדמה לי, אמירה מרוז, בצי בי ואני, שלושינו הלכנו ביחד לראות השיעור. בצי בי מאוד התרשמה, ומשם התחילה ההיכרות שלהם. ואת התרשמת גם? קשה לי, היא הייתה מאוד קורקטית. התרשמתי, מה שהיא עשתה זה היה בסדר, אבל לא התרשמתי שזה מתאים לנו. יש הבדל, אני עושה דברים יפים, אבל שהיא התחילה לבוא, אבל לקפוץ, כי קודם היינו בקפריסין. והדבר הנורא, שירדנו מהמטוס מקפריסין אחרי הצלחה אדירה, באמת, מיד. בצי בי פיצרה את רות והכניס את ג'נט להיות מנהלת חזרות. בהתחלה, מנהלת חזרות. עכשיו הרצון של ג'נט היה להיות רקדנית בלהקה ומנהלת, ולא יודעת מה עוד, אבל זה היה השאיפה. ובהתחלה היא נכנסה לסטודיו. אחר כך התברר לנו שבזמן שאנחנו היינו בקפריסין, זה כבר היה מתוכנן, כי כל הקיץ היא הייתה בסטודיו והיא עברה על כל הסרטים של הלהקה בשביל לנסות ללמוד את הרפרטואר. עכשיו ג'נט אף פעם לא למדה גרם, לא למדה ריקוד מודרני, הייתה קלאסיקאי לגמרי. בעצם שהיא הגיעה ארצה, וזה אני יודעת מנורמן מורס, ששוחחתי איתו בזמן שכתבתי את הספר, והוא ספר לי שהם היו ביחד לפני שהיא הגיעה ארצה בשיעורים בלונדון, ושהיא חפשה איפה לרקוד בארץ ואיפה ללמד ולהתחיל, והוא עזר לה עם כל מיני כתובות ורעיונות, כי הוא כבר היה בארץ וכבר עשה עבודה ראשונה שלו. איפה אני? אנחנו כל מיני סיפורים נכנסים אחד לשני. כן. דיברנו על התפקיד של גרם, ואולי תצרפי לזה
תצרפי לזה את התפקיד של גרם בתוך ההיכרות הזאת, ואיך זה, איך זה באמת התפתח למה שזה התפתח. אוקיי, אז ג'נט התחיל לתת שיעורים ללהקה, התחיל לנהל חזרות אחרי זה. הלהקה הייתה מאוד מאוד לא מרוצה מהכיוון העבודה שלה. הרגשנו שזה לא מתאים לנו, לא בדרך, לא השיעורים ולא הדיסציפלינה שלה. אני זוכרת איתי יום אחד, אני הייתי בן יחידי שהייתה אימא בלהקה עם ילדים, זאת אומרת, היו רחמים כבר היה נדמה לי גם, אבל הייתה לו אשתו לטפל בילדים, אבל תמיד הייתי עדיין קנית ביותר, כמו שאני היום. יום אחד הבת שלי הייתה חולה, הייתי צריכה לחכות למטפלת להגיע, לא לעזוב אותה לבד בבית, והגעתי 5 דקות באיחור, וג'נט לא נתנה לי להיכנס לשיעור. אני עמדתי שם, אני לא אגיד שכמעט בכיתי, אבל עמדתי עם פה פתוח, אמרתי, איך אפשר? זה מה שנקרא דיסציפלינה, כן? זה פשוט ללכת עם ראש בקיר, כן? זה היה, וכנראה זה היה פשוט a certain example, כן? זה לא הצליח, זה היה טעות, כי משם הכל הלך יותר ויותר גרוע. הדרך שהיא עבדה זה פשוט לא התאים, היא לא הבינה את הרפרטואר ולא הבינה את האיכות של התנועה, לא הבינה את הצורך שלנו בשיעורים, והנכון שהיא הייתה דיסציפלינריה, זה מה שבצי בי חיפשה, אבל לקח, ואז הדבר השני היה שבצי בי רצה שהיא תרקוד בלהקה, והתחיל ללמוד כל מיני תפקידים. ביקשה מלינדה ללמד תפקיד שלה בפנים ומסיכה של נורמן מוריס. נורמן בא וראה את זה, אומר בשום אופן לא, הוא לא מוכן שהיא תרקוד את זה. והיו תפקידים אחרים שהיא נסתה, מרתם בה שהיא רצה לרקוד את התפקיד שלי בנבחי הלב. אז מרתם ראה בשום אופן. בשום אופן היא לא הסכימה לזה. והיו כל מיני ניסיונות בשביל להכניס אותה בתור רקדנית לרפרטואר. עכשיו בוא נחזור אחורה, להקה נבנה להיות להקה רפרטוארית. אני לקחתי את זה מאוד ברצינות. בשבילי זאת אומרת, אני בהתחלת הלהקה הייתי, לי הייתה להקה שלי, הייתה, כן, הכל, אם למישהו הייתה הזכות והזה, זה היה אני, אבל אם לקחתי את זה נכון, ודרך של להקה רפרטוארית זה אומר שבריקוד אחד אני סולואיסטית, בריקוד אחר אני לא, מישהו אחר. אמנתי שזה הדרך הנכונה לעשות את זה. אבל הבעיה עם זה שאני אמנתי ובסופו של דבר רק אני עשיתי את זה כך. כל השאר נלחמו בשביל המקום שלהם, או, כן, ותמיד נלחמו לקבל יותר ויותר תפקידים, כמו שבכל להקה, בכל העולם. אבל הרעיון של להקה רפרטוארית, שנכון לא תמיד עבד. ופה גם היה הרגשה של הנה ג'נט מגיעה והם רוצים לתת לה מיד תפקידים מיוחדים, שזה לא, כן, לא נכון. וקודם כל מרתה, כמו שאמרתי, לא חשבה שהיא מתאימה להיות מנהלת חזרות. באותו סיבות שהיא לא מכירה את הרפרטואר, שהיא לא באה מעולם הזה. והיחסים היו מאוד מאוד לא נעימים, ונדמה לי זה היה בדצמבר 67, אנחנו החלטנו, הרקדנים החלטנו שאנחנו רוצים לפגש עם בת שבע, לדבר איתה, לשוחח איתה, להסביר לה למה אנחנו מתנגדים, במקום שיהיו דברים מאחורי הקלעים, לדבר על זה ביחד. אז נכנסנו כולם לתוך הסטודיו, שולחן ארוך שכולנו ישבנו מסביב, כולנו שהיו, כי רחמים כבר נסע לניו יורק ללמוד אצל מרתה, עוד כמה אנשים מצאו דרך לא להיות שם, ובשיחה הזאת כל אחד דיבר ואמר כמה שיכול היה ברגישות, למה חושבים, וכמעט ג'נט הייתה ובת שבע הייתה ופרנסואה שפירא, וכמה, למה היא חושבה שזה לא מתאים, שהיא לא מתאימה לתפקיד.
אני חושבת שעד הרגע הזה היחסים שלי עם בת שבע היו כל הזמן נהדרים. עדיין אנחנו היינו נפגשים בשבתות בבית שלה, בבריכה עם הילדים שלי, עם המשפחה שלי. עדיין עם הקושי שהיה שאני עכשיו הייתי בלהקה שלה במקום ידידה שלה, שגם בזה היו קשיים, אבל מצאנו, זה היה, זה עבד עד הרגע הזה. ברגע הזה שאני הייתי צריכה לדבר ולהסביר למה אני נגד והלכתי נגד רצונה, אפשר להגיד שהיחסים שלנו השתנו לגמרי אחרי ברגע הזה. היא מאוד מאוד נלווה והיא אמרה לי את זה אחר כך. מאוד נלווה, מאוד פגעה בה, שכמו שהיא אמרה, אטוברות, כן, כמעט שגם אני נגד. זאת אומרת, היא בכלל לא ראתה את הצד שלכם? לא. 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 היא אמרה אחר כך למישהו שהם, they turned against me and I never forgave them. זה כאב. אבל לא היה שום אפשרות אחרת. זה היה, ואני מוכרח להגיד שהם, שכולנו דברו מאוד יפה. מאוד יפה. דברו והתייחסו ברגישות רבה. ואחרי זה הלהקה הייתה בלי מנהל, בלי מנהלת ובלי מנהל. מרתה לא הייתה באותו זמן בארץ, היא הגיעה עוד פעם באביב נדמה לי, אבל זה היה 67 וג'נט התחילה, עד גם כן בשנה לפני זה ג'נט התחילה ללמד בסטודיו, בנו סטודיו מתחת לסטודיו של בת שבע, והיו נותנים שיעורי בלט קלאסי ומודרני שם. המורים של האהובה הייתה מלמדת שם, מירה מירוז הייתה נותנת קלאסי, לינדה הייתה מלמדת, והם המשיכו ללמד והיא המשיכה לנהל את, את הסטודיו של בית ספר. ואז באותו זמן התחילו לבנות את הסטודיו הגדול באבן גבירול, התיאטרון והסטודיות המקסימות. לנו ברחוב השכלה זה היה, איך אומרים, סטודיות נהדרות, אבל התנאים לא היו, איך אומרים, מאוד מפוררים, להפך, זה היה מאוד צנוע. אבל הסטודיו היה גדול, אחד גדול ואחד קצת פחות. והמשכנו לעבוד, ואז בתקופה הזאת התחילו לחפש מי יכול להיות מנהל אומנותי. ומרתה המליצה על ג'יין דאדלי, שהיא תבוא, וג'יין הייתה עסוקה, ואותו זמן לא יכולה, הייתה בדיוק בהופעות שהיא עשתה עם ביל קאץ' את אימא קוראז' בניו יורק, שאחרי זה יופיע את זה עם בלהקה שלנו, בת שבע. אז בת שבע ביקשה מ... רינה שיינפלד, משה אפרתי ואני לנהל את הלהקה ביחד, שנדמה לי זה היה כמו, משהו כמו 8 חודשים, עד שג'יין תוכל להגיע. אז בתקופה הזאת עבדנו ביחד. האמת היא, משה היה כבר מאוד עסוק עם הלהקה שלו, זה לא היה נקרא קוד ממה, אבל הוא כבר עבד עם הקבוצה של החירשים, וזה היה בעיקר רינה ואני עשינו את זה ביחד. היו המון בעיות. פעם אחת, זה היה מלחמות, זה היה מילואים, היו לוקחים את הבנים הרבה. ויום אחד הגענו שלא יכולנו להופיע, היו הרבה רקדנים עם פצועים. ואז עוד אחד קרה ולא היה, לא יכולנו והיינו צריכים לבטל את ההופעה. אני חושב שזה פעם אחת שדבר כזה קרה, אז עד היום הזה אני זוכרת את זה. הרגשה נוראית. כשאת ורינה ניהלתם את העניינים השוטפים של הלהקה, הזמנתם גם כוריאוגרפים מבחוץ? לא, לא. זה כבר היה, קודם כל, אם היינו רוצים, זה היה לדבר עם מרתה. מרתה עדיין כל הזמן הייתה אחראית על הזמנה וההחלטות. אבל בתקופה הזאת מרתה לא הייתה. זה כבר התחיל להיות משהו ביחד עם מרתה, עם ג'נט, ש... בתקופה הזאת היא לא הייתה, זאת אומרת, עד שג'יין הגיע.
כן, זהו, כן, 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 בדיוק. בשביל זה הבנים לא היו, בגלל זה היה בעיה של מלואים, ונכון, נכון. עכשיו, אחד, אני שכחתי את זה, משהו מאוד חשוב. באמצע כל הבעיות, אם זה לפני הישיבה, הפגישה הגדולה הזאת עם ג'נט, בת שבע נסתה, איך אומרים, לרכך קצת, והקרמרי פנו עלינו בשביל שהרקדנים של בת שבע ירקדו בהפקה של הקאמרי. והבת שבע והרקדנים, בצי והרקדנים החליטו שזה נכון, והם נסו, אני חושבת של החודש לפחות, אם לא יותר. הם נסו. זה היה ב... מה היה השם של ההצגה? שאנה סוקולו עשתה את הקוריאוגרפיה. שנה לפני זה, ועכשיו הם חדשו את זה. והרקדנים היו מוזמנים לה... הרקדנים, את מתכוונת גברים? לא, כל הרקדנים, כולם, כל הלהקה. רק רינה, משה ואני סירבנו לעשות את זה, שאמרנו שאנחנו לא בלהקת בת שבע בשביל לרקוד במיוזיקל. ושלושנו נשארנו בארץ וכל שאר הלהקה נסע. אז הם היו, בדיוק הם חזרו ארצה בערב המלחמה. אז... ומתי בדור עברו לסטודיו באבן גבירול? זה היה בערך 68. זה הלך מהר מאוד הבנייה. מאוד מהר. ובת שבע עברה איתם? עכשיו, בת שבע כל השנים שהייתה איתנו, אז היא עבדה במשרד הראשי שלה הייתה בבת שבע קראפטס, שזה היה ביחד עם מסקית במרכז תל אביב. והייתה לה גם משרד אצלנו, שהיא הייתה כל יום נמצאת, חלק מהיום אצלנו וחלק מהיום בבת שבע קראפטס. שפתחו את הסטודיו, אז היא עברה לשם. שפתחו את בדור, אז היא עברה לשם, כן. אבל היא הייתה עוד מגיעה כל הזמן, או בדרך כלל עכשיו כבר המנהל פרנסואה גם כן, אחרי, אני קופצת. לא, כי זה, פרנסואה היה ביחד איתנו עד 69. נכון שפטרו אותו בין 68, בין שני הסיורים לחוץ לארץ, אבל ביקשו שהוא ימשיך לעבוד, כי הוא כבר הכין את הסיור לאירופה השנייה ב-69, אז הוא המשיך איתנו. תספרי קצת על פרנסואה שפירה, הוא מין דמות ככה שנשארה. הוא האיש מאוד, מאוד מיוחד. קודם הוא נכנס למסגרת של בת שבע, עם גארי ברטיני. אני חושבת שהם בכלל הכירו דרך גארי, כי הוא עבד עם גארי והקים את את התזמורת הקאמרית. ואחרי זה הוא המשיך לעבוד איתנו גם בזמן שבצי בי צמחה בי עם הלהקה שלי, אז פרנסואה היה כבר אחראי על כל הדברים הכספיים. בעצם אני עבדתי איתו על עניין הכספיים. הוא היה איש מאוד משכיל, מאוד מוזיקאי, ומאוד נכנס לכל הדברים הפנימיים של הלהקה. הוא היה מביא את הדעה שלו על מי עושה את התפקיד ומי עושה פה, והוא היה נכנס לכל דבר. מזה בא הרבה הבעיות שהיו ביחד איתו ועם רות הרס. לא היה עושה את זה רק דרך ההנהלה, הוא גם היה עושה את זה דרך הרקדנים. גארי ברטיני עוד היה באזור? גארי היה מנהל, יועץ מוזיקלי של הלהקה. עד שהתחילו בדור, אז הוא התחיל להיות יועץ מוזיקלי בבדור, ולא בבת שבע. ומי התמנה כיועץ מוזיקלי? לא היה. דני ימשיך להיות איתנו כמובן כל השנים, אבל היו שנים רבות שהוא היה בחוץ לארץ, שהוא היה בפרנסיה ואירופה. ומה אתה ממשיכה לייעץ לגבי הבאת חורים? מה אתה ממשיכה לייעץ לגבי הבאת חוריאוגרפי, מי יבוא, מתי, נכון, מה יעשו? נכון, נכון. אבל זה בתקופה הזאת שאנחנו נהלנו את הלהקה שלושנו, אז היו בעיקר הופעות. וגם הגיעו, אני חושבת שפמלה הגיעה אז, פמלה שוני, שאנחנו היינו צריכים to audition her, להיכנס ללהקה, והיו אולי אחרים, לא זוכרת,
אז היו דברים שאנחנו עשינו, אבל כמובן כל דבר היינו בודקים עם, עם, עם בצי בי, ואם לא הייתה שאלה, היא הייתה מסברת עם מורטה. כמה שזה, אנחנו לא דברנו עם מורטה ישיר בתקופה הזאת. וג'יין הגיעה, קודם היא הגיעה, ואחרי היא הגיעה, זה היה פחות משנה להכין את, את ההופעות, הסיוע הראשון ב-68 באירופה. הסיוע הראשון היה הצלחה גדולה. אין מילים. הסיוע הראשון באירופה? באירופה, ב-68. ודני הגיע לזה גם כן, הוא היה בכל ההופעות, הוא היה באירופה, הוא היה מגיע עלינו לחלק מההופעות. ואני חושבת שזה היה בשוודיה, או קבענו ביקורות, קלייב ברנס בא במיוחד מניו יורק לראות אותנו, והוא כתב ביקורת יוצא מן הכלל. באמת מדהים, וכולנו כל כך שמחנו, ואני בליבי חשבתי, הנה בצי ותראה את זה, והיא תשמח כל כך, והיא תכתוב והיא תגיע להופעה. זה היה לי חלום כזה, אבל זה לא היה. אבל מה שהיא כן עשתה, זה היא נשלחה לכולנו כסף, נגיד לנו תודה, וכזה מתנה, שהיה מתנה בזמנו מאוד יפה, מאוד יוקרי יום, מאוד חשוב לכולנו. וזהו, וחזרנו ארצה, ושחזרנו כבר היו ג'יין הזמינה קוריאוגרפים אחרים, ג'רום רובינס קודם, בא לעשות תנועות, מובס, חוזה לימון בא להעמיד שתי יצירות, וכן, וגם דיק קאץ' בא להעמיד עם הקוראז' בשביל ג'יין, כן, זה היה כל המטרה שהיא רוצה להמשיך להופיע. זה היה כבר אחרת? היה שינוי בגלל שג'יין דאדלי נכנסה כמנהלת אומנותית? היה לה איזה... אני כל כך קוויתי, כי אני הכרתי את ג'יין. כשאני רכזתי בניו יורק, כשהייתי בת 13, רכזתי בלהקה של ה-New Dance Group. ג'יין דאדלי, סופי מאסלו וביל ביילס. ככה שג'יין הכרתי, ואני חשבתי שזה הולך להיות יוצא מן הכלל. חכיתי לזה בקוצר רוח, שעכשיו באמת הלהקה אוכל ללכת בדרך הנכונה. אבל הבעיות המשיכו, והטעם הלחצים של כל אחד מכל הכיוונים, גם לתפקידים וגם להופעות. צריך לזכור שבשנים האלו לא היה הרבה קהל. אנחנו עוד בדרך לבנות קהל. הכמות של ההופעות היו יחסי קטן. כמה? לא יודעת, זה כתוב באיזה מקום. 20 כמה. בשנה? או... לא, יותר מ-20, אבל בטח לא 100. זה כתוב, כן, זה כתוב לי בחדר שכתבתי הספר, אז השתמשתי בחומר הזה ואני כרגע לא זוכרת, אבל זה לא היה... את חושבת שזאת הייתה אחת הסיבות ללחצים של הרקדנים? בוודאי, החיים של הרקדן הוא חיים יחסי כל כך קצר, וכל אחד רוצה להופיע כמה שאפשר יותר. זה כן, בהחלט אחר, זה אחד מזה, ולתת גם אפשרות. עכשיו מנהל מורתי, אחד התפקידים, לפי דעתי, שאני מסתכלת ממרחק השנים, זה לסתכל על הלהקה ולבנות את הלהקה גם לעתיד, לא רק להיום, אבל מה יהיה הלאה, מה יהיה בשנה הבאה מי, ולפתח את הרקדנים, לתת אתגרים ואפשרויות לרקדנים שונים, לפתח אותם שכולם יגדלו. כן, זה חלק מהתפקיד של... לא עשו את זה, כן? המנהלים שהגיעו, לא כולם עשו את זה. נורמן מורס כן עשה. נורמן הכניס שהוא אחרי... אני חוזר בחזרה. לג'יין, נגמור את הנושא הזה. אז ג'יין הכין אותנו עם הקוריאוגרפים שהגיעו. יצאנו לסיור השני, שזה היה ב-69. בינתיים פיתרו את גליה גאט. ופרנסואה, אבל פרנסואה המשיך לנהל את הסיור. גם הסיור השני היה הצלחה אדירה. הפעם היינו גם, חושבת שזה היה בגרמניה, פעם השנייה, שפעם הסיור הראשון סירבנו לנסוע, כל הלהקה החליטה שלא, בסיור השני כבר אמרו שמי שלא רוצה לנסוע לא צריך, אבל בסופו של דבר, אני חושבת שאני הייתי האחרונה
שהסכמתי להופיע, והסכמתי כי כבר אמרו לי שהלהקה של התזמורת הפילהרמונית גם נוסעת. ובעלי שעבר היה בתזמורת, זה היה ברור, ואני הרגשתי שזהו, כן, זמן לנסוע. זה סיור השני היינו בגרמניה. הצלחה אדירה. אבל בכל זאת ג'יין החליטה שהיא לא מוכנה להמשיך איתנו. למה? כי זה היה קשה מדי. כי זה הכוחות, הוויכוחים, היא לא עמדה בזה. פשוט לא היה לה את הכוח. אחת הבעיות זה לא היה לה את הכוח ההחלטה. כל אחד היה מדבר, לוחץ פה, לוחץ שם, וזה כל הזמן דברים לא... והיא לא עמדה בלחצים שהיו. ואז שחזרנו אחרי הסיור, נורמן ווקר בינתיים היה, עשה יצירות לבדור, ובזמן שהוא היה פה בבדור, הזמין אותו להיות מנהל אמנותי של להקת בת שבע. מי הזמין? בטח בצי בי. אבל בהסכמה של גרם. בוודאי. לא היה החלטה עד 74 שהחלטה חשובה שלא נסע בלי להתייעץ איתה. הדבר הראשון שנורמן עשה שהוא קיבל את תפקיד זה לנסוע למרתה, כן? גם ג'יין הייתה עם מרתה לפני שהיא הגיעה ישבה איתה והם דברו והחליטו. את הקוריאוגרפים שג'יין הזמינה זה היה ביחד עם אחרי שהיא התייעצה עם מרתה. אותו דבר נורמן, הוא נסע למרתה וביחד הם החליטו מה יהיה גם בסיור, כי כשנורמן בא, הסיור הראשון שלנו היה ב-70 בניו יורק, בדצמבר, דצמבר 70, והם החליטו על, על התוכנית. אחרי זה שמעתי שהאימפרסריו לא רוצה לקחת נבחי הלב, אני כבר לקחתי את נבחי הלב מנדמה לי 67, והיה מדובר שזה יהיה בניו יורק ב-70, ושהלה החליט שהוא לא עושה את זה, וצלצלתי, כן, ואמרו לי שמרתה לא רוצה שאני אעשה את זה. אז אני הרמתי טלפון למרתה, ושאלתי אותה, בוודאי שאני רוצה שאתה עושה את זה. ונורמן גם מאוד היה בעד את החזרות בסטודיו, וכן, הוא באמת נלחם הרבה פעמים שזה יופיע, גם בניו יורק וגם בסיור. זה היה התפקיד הכי חשוב שלך? אני חושבת ששני תפקידים היו לי. אם נגיד מה היה תפקיד התפקיד, הייתי אומרת הורודיאד. הורודיאד כי זה תפקיד שתמיד, וגם מנבחי לב, כל התפקידים שמרתה, כל התפקידים שמרתה בנתה לעצמה, היו כל כך עשירות, כל כך משמעותית, כל כך מלא, הדינמיקה מלא אתגרים שונים, מחשבות, כיוונים, איך לעבוד עם זה, שזה היה חוויה בלתי רגילה, חוויה שלא נגמרה בכלל, כי כל הופעה הייתי אומרת, אך זה היה טוב, אבל פעם הבאה אני רוצה ככה, תמיד זה היה כל כך הרבה על מה לעבוד ועל מה לתמק. אבל אם אני צריכה לבחור אחד, אז לא יודעת. נבחי הלב זה היה מפחיד. נבחי הלב, אני חושבת שאחרי כל הופעה אני הייתי הולכת ופשוט הייתי צריכה להתבודד, להיות עם עצמי, וזה היה סבל מאוד קשה. תפקיד קשה. אני אף פעם לא נתתי לילדים שלי לבוא לראות. כן? הרודיאד כן. הרודיאד שהם ראו את זה, יש לי סרט שהם לקחו את הכיסא והם רוקדים שתיהם שהם היו בת 3 ו-1.5 שנה. ורקדו הרודיאד עם הכיסא ועם נלביש וכל זה מקסים לפשוט בלתי רגיל. באמת זה מה שצריך לעלות בסרט הזה, חשבתי על זה עכשיו. הנה בדייפרס, הרודיאד בדייפרס. כי הם שניהם היו בדייפרס בסרט. מרתה תתהפך בקברה. לא, מרתה הייתה נהנית מזה, לא. כן, היא מאוד אהבה ילדים. אני ספרתי את הסיפור הזה שהיא תמיד, תמיד תמכה ותמיד, היא הייתה מקסימה עם ילדים, מאוד עדינה. כן, נבחי הלב היה סיפור, זה היה
יצירה מאוד מיוחדת, כי זה היה ארבעה אנשים, כן, ארבעה אנשים מאוד מרכזיים, כן. היה על הפרק לקבל ממנה עוד עבודות? למשל את Night Journey או אחרים? לא, היה איזה פעם שדברו על Appalachian Spring, אבל לא יצא, אפילו הסרט נשלח עלינו. אבל אחרי, עשינו גם סרבנד, שזה קטע מתוך Dark Meadow, שהיה יופי של קטע, של הקבוצה, כמובן, Diversion of Angels, שזה אחד היצירות שמאוד מאוד אהבתי לרקוד, את כל היצירות שמרת, ולא רק אהבתי מאוד לרקוד את Hunters, סיידים אגדים של גרן טטלי, של רהרסל של נורמן מורס, של טרק שהוא עשה ב-70 ו... מסע. מסע, כן. טרק. טוב, איפה נמשיך. היה שינוי, את יכולה כי התקופה הזאת של מ-64 עד 74 בעצם נראית דומה פחות או יותר, בגלל הניהול האומנותי, הייעוץ האומנותי של מרתה. לא זה נראית דומה, לא היה דומה. לא, לא דומה, אבל יש איזה אפיון משותף. כוריאוגרפים שמגיעים, אתם למשל עושים כל יום שיעור קלאסי ושיעור מודרני? כן. לא, כל יום לא. שיעור אחד ביום. שיעור אחד ביום. שלוש פעמים בשבוע קלאסי, שלוש פעמים מודרני. עבדנו שישה ימים בשבוע. וזה היה חצי חצי, בהחלט. אבל זה היה... כן, זה היה ככה כל השנים, כל השנים. ורגעתי קודם שנורמן מורס בא, גם הוא נתן את השיעורי מודרני, וקלאסי, ותמיד היו באים מורים אחרים בקלאסי. היה פעם הלל אפילו הגיע. נורמן הביא מורה יוצא מן הכלל מניו יורק, דן פארנוורת, שעזר לכולנו, היה מורה שעבר במיוחד שאנשים היו אחרי פציעות, להחזיר אותם לבמה. והוא ידע איך לעבוד עם כל אחד מאיתנו ולהוציא את המקסימום, לעזור לנו עם הבעיות המיוחדות. רינה בדיוק בתקופה הזאת הייתה שבע, ברגע שבהתחלה לא ידעו שזה היה באצבע. והוא מאוד עזר לה, הוא עזר לי עם הבעיות של הכאבי גב. התחלנו גם באותה תקופה, הרבה מאיתנו, לקחת שיעורי של טכניקה אלכסנדר. בסביבות ה-70, שזה עזר לי, זה מאוד עזר. אני עבדתי עם גיורה, עם ידיים של קסם היה לה, וגם שכחתי השם שלו, מישהו שבכלל הכניס את זה לארץ. בעצם אני הגעתי לזה דרך התזמורת, כי הוא היה עובד עם הנגנים של התזמורת. זה דן ארמון? לא. לא, הרבה לפני זה. שכחתי השם שלו, הוא היה מקסים. מקיבוץ. והוא הביא דן פארנוורת, השיעורים היו יוצא דופן. ודן, מיד שנורמן בא, הוא בא דרך אגב עם ברוס בקר, רגדן הוא הביא מארצות הברית, ברוס ועוד רגדן. פרח לי השם שלו, שאחרי זה הקים את הלהקה שלו. אבל נורמן חלה והוא היה בבית חולים איזה חודש. אז דן באותו זמן שנורמן לא היה ניהל את החזרות והוא היה מצוין. ובגלל זה נורמן, התוכנית שלו הייתה ליצור שני יצירות, אחת הוא עשה, הוויוולדי, הברוק קונצ'רטו מספר 5, ועוד יצירה שהוא היה לעשות דרמטי ביחד איתי, אבל לא היה לו את הזמן לעשות את זה. עכשיו היו לה המון בעיות, שוב הבעיות המשיכו את אותם המתחים עם הרקדנים ועם הוויכוחים, ולא היה לו קל. אבל ביחד עם זה הוא נלחם והוא עשה דברים והוא שנה דברים והוא החליט על קאסט שני. לא כולם הסכימו לזה. אני יודעת את ברוקן שטו היה לי התפקיד המרכזי ודליה למדה את זה גם ממני, דליה דביה, והיא הופיעה עם זה גם בניו יורק, הוא עמד על זה, זה היה... כי הרגשתי שוב פעם, זה הדרך הנכונה, זה הדרך הנכונה לעשות את זה. והוא היה... הוא מאוד השנה דברים, והוא התחיל לעשות והוא, אבל בכל זאת הלהקה הייתה מאוד קשה איתו, בסוף
שהיינו בניו יורק, היה, והוא בעצם החליט שהוא לא חוזר, שזהו, שנה זה מספיק לו, אז הלהקה כתבה לו מכתב, וכולם חתמו וביקשו שהוא שיהיה. הוא אמר שזה מאוד עשה לו. עשה לו יוצא מן הכלל, יש לי מכתב שהוא כתב לי על הנושא, אבל הוא אומר, הוא לא יכול לחזור, וזה היה הבעיה של כל המנהלים אחרי זה. הוא אומר שהוא לא יכול לנהל את הלהקה שאין לו יד חופשי. הוא אומר, כל דבר מה שאני צריכה להחליט, זה צריך לעבור קודם דרך בדור, ג'נט ובטי בי, שהם יכולים לעשות החלטות מה שמתאים לבת דור ולא מה שמתאים לבת שבע. והוא אמר את זה, וזה כתוב לי במכתב שלי, את התנך פעם. והוא לא חזר לצערי. וכן. ההתערבות הזאת של בת שבע וז'נט וברי סבירסקי שם, בהחלטות בעצם של הניהוליות של בת שבע, הייתה להם גם היו להם גם משמעויות כלכליות? בוודאי. מה? החליטו על כמה קוריגרפים יכולים לעלות, אם יהיה תפורה, אם לא יהיה תפורה, אם נביא מורים. הם נסו הרבה פעמים להביא למשל מורים שעבדו גם בבדור וגם בבת שבע. והיו, הייתה מורה אחת, קלאסי מלונדון, לא זוכר את השם שלה, הייתה מקסימה, היא באה כמה פעמים, אז היא הייתה באמת לשתי הלהקות, היו פעמים שזה עבד, גם מורים המודרני, שהיו מביאים לבית ספר, היו מלמדים אצלנו, פני פרנק אחד מהם, נעמי המורה, אז מצד המורים זה עבד יפה, אבל מצד הקוריגרפים, מצד ההופעות, מי יופיע, כמה הופעות, באיזה מקום, על הסיורים, כל הדברים האלה היו משותפים. כן? בטי בי עדיין הייתה המנהלת שלנו. כן? ובטי בי רוב הזמן הייתה עושה החלטות לא לבד. אז אחרי זה, בריין מקדונלד הגיע ארצה לעשות עבודה לבדור, ושוב הזמין אותו להיות מנהל האומנותי של בת שבע. מה שאני רוצה להגיד בזה, שלא היה מחשבה מראש מי יביא להיות מנהל, זה היה דברים שבמקרה קרו. עכשיו גם בריין היה מאוד מיוחד, אבל הוא מהתחלה אמר שיש לו התחייבויות אחרות, והוא יהיה בחוץ לארץ הרבה, הוא לא אוכל להיות פה. הוא אמר up front מה התנאים שלו, מה האפשרויות שלו. באותה תקופה הגיעה פה בחורה שגם לימדה בבדור, מלינדה רבין, אז היא ניהלה את החזרות, היא הייתה מצוינת, גם מורה טובה שנתנה גם טכניקה ללימון, היא הייתה בוגרת ג'וליארד, והיא הייתה מאוד, היא נשארה עם הלהקה 5 שנים, הייתה מאוד מאוד חיובית, היא נשארה עם בריין ואחרי זה גם עם קאי, עם ביל לותר, ויליאם לותר. אז בריין עשה עבודות ללהקה גם כן, ניהל חזרות, בזמן שהוא היה שם ג'ון קרנקו הגיע לעשות המיים המיאל, שזה היה מאוד מאוד מיוחד לבת שבע. למה לא רצית להשתתף בזה? אני הרגשתי שהנושא, לקח את הנושא של השואה, שזה היה מוקדם מדי, ולמיד את זה על הבמה, זה הפריע לי. פרי לי, לא הרגשתי שאני יכולה להזדהות עם זה ולהיות חלק מזה. זה היה לגיטימי לסרב להשתתף? זה לא היה בדיוק שסרבתי. אני לא הרגשתי נוח בזה, וזה לא היה שאמרתי הפגנתית. זה לא, פשוט ג'וני קרנקו כיבד את הרגישות שלי. אבל באופן עקרוני, הייתה אפשרות לרקדנים להגיד אני לא רוצה להשתתף במשהו? לא, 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 לא בצורה הזאת. ובצורה אחרת? אז כל אחד מצא את הדרך שלו. לא. אני יודעת שאני בהרבה פעמים שסרגסו, שגלן עשה סרגסו, והוא ביקש ממני, אם אני מוכנה להיות חלק מהקבוצה, שאין לי תפקיד סולו שם, אם אני מוכנה לרקוד, אמרתי בוודאי שכן.
אבל הוא הרגיש שהוא צריך לבקש. זאת אומרת שאני לא, גם הוא וגם אחרי זה, גם מישהו שבסיס לך, השם שלו ברח לי, אולי את זוכרת, שהוא היה בעל של נורה קיי, הוא היה קוריאוגרף בסרטים, שהוא גם עשה לבאלי תיאטר, הוא עשה יצירה מאוד מעניינת. רינה, תספרי על טלי ביטי. טוב, The Road of the Phoebe Snow. לא יודעת איך הגיעו לשם תחנות ומפגשים מ-Road of the Phoebe Snow. Phoebe Snow זה השם של רכבת בדרום ארצות הברית. וטלי ביטי גם כן שוב, היו המון קוריאוגרפים שהגיעו לבת שבע שהכרתי בניו יורק לפני שעליתי ארצה. זה היה לי מאוד, מאוד מיוחד. הוא היה מקסים. עבודה, הוא עשה שתי עבודות, Come and Get the Beauty While It's Hot, ו-The Road of the Phoebe Snow. וזה היה מאוד כיף, כולם, זה היה סגנון אחר לגמרי. כי פה זה מבוסס גם ערבוב של גרהם וג'אז, וקרנו פעם ראשונה עם נעליים. זה היה קשה. זה פעם ראשונה בחיים לא נעלי בלט, אבל נעלי ממש character shoes, נדמה לי זה נקרא. זה היה מוזר לכולנו, והקצב היה מוזר, והטכניקה הייתה קשה ושונה, וכולנו, היה תפקיד שאף פעם לא עשיתי, זה אתגר וחוויה מיוחדת. חושבת שהריקוד הזה לא אפילו מספיק, בגיל לא יותר. וחדשו את זה אחרי זכאי היה מנהל אומנותי, הוא חדש את זה, ורותי קליינפלד עשתה, אז את התפקיד שלי עשתה את זה יפה מאוד. זה היה תפקיד מאוד, מאוד החזיר אותי לשנים שגדלתי בניו יורק על הנושא של, של אלימות נגד זוג, נגד אנשים. וזהו, זה הובא בתקופה מצוינת, כי הלהקה ממש נהנה. זה היה אחד האתגרים שבטי בי אמרה שאחד הבעיות של להקת בת שבע זה שהתחלנו לטאפ. של לעבוד עם קוריאוגרפים כל כך נהדרים כמו שהיה לנו הזדמנות, שאחר כך היה לנו קשה לעבוד עם אנשים עם פחות ניסיון ופחות גדולים. עכשיו השם ששכחתי קודם זה היה הרברט רוס, שעשה את הקפריצ'וס, שזה היה ריקוד מבוסס על הציורים של גויה, זה היה מאוד מיוחד, אבל רקדנים לא אוהבו את זה, לא נהנו לרקוד את זה. וזה ירד אחרי מעט מאוד הופעות, וגם פה הוא ביקש, היה תפקיד מאוד קטן, מאוד, מאוד חזק, שהוא ביקש שנרקוד את זה, וכמובן הסכמתי. היה שינוי בכמות הקהל בין 64 לשנות ה-70? זה כל הזמן נבנה, הקהל כל הזמן נבנה, כל שנה, ואחרי זה בשנות ה-70 נכנס בכלל הרעיון של subscriptions, של מנויים, וזה התחיל לדחוף. מי הכניס את זה? שפנחס פוסטל, שהוא נכנס אחרי שפרנסואה שפירה יצא, הוא נכנס להיות מנהל של הלהקה, הוא נסע איתנו לניו יורק בסיוע הראשון ב-70, ולפני זה היה מישהו אחר, השם שלו ברח לי רגע, שהיה איזה שנה מנהל. אד בלקר. לא, אד לקר היה אחרי סנסארו. נכון. זה היה ב-78. כן. בן אוצור, ידעתי שנזכור. בן אוצור היה תקופה מאוד קצרה, הוא היה איש מקסים, הוא בא מגלי צה"ל, אבל כמו פנחס אמר, הוא לא הסתדר עם הלקה, לא הסתדר עם הכוחות השונים. בזמן שג'יין הייתה מנהלת אומנותית, היא הביאה המון קוריאוגרפים, טלי גם כן הגיעה. לא זוכרת באיזה שנה הרברט רוס היה, אולי באותו תקופה, אבל באמת הרבה יצירות חדשות נעשו. ג'רום רובינס זה בכלל היה חוויה בלתי רגילה לעבוד איתו, וזה היה טכניקה שונה לגמרי. הריקוד עשוי בניו יורק על טושוז, כן? איתנו הוא נתן את אפשרות לעבוד בלי, זה לא היה לברירה אחרת. הנה בואי נתקדם קצת למקום של המשבר, של השינוי בין, בין בת שבע לבדור. השינוי.
זה היה ללכת אחורה או קדימה, זה היה 67 הראשון ו-74 שני. מה קרה ב-74? הרי היה איזה סטטוס קוו, אז מה קרה? 70, אני חושבת שה... אומרים, the straw that broke the camel's back, אומרים, היה שמרתה הוזמנה ללהקת בת שבע ליצור יצירה חדשה, חלום. זה היה ב-74. וזה היה הזמנה שלאה פורט כבר התחילה לעבוד ביחד עם הלהקה, לתמוך בלהקה, שהיא הייתה בוועדה, לא זוכר. כן. והשיגו את הכסף דרכיה להזמין את מרתה ליצור עבודה חדשה. דני קרוון ולינדה הודס שכנו את מרתה והיא מאוד התלהבה מהרעיון והיא התחילה לעבוד. בהתחלה זה היה נקרא Stone of Destiny ואחרי זה זה הפך להיות חלום. היא הזמינה תפורת של דני. אתם גם הופעתם איזה עם השם Stone of Destiny? לא, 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 Dream, זה היה חלום. כי יש לי, מצאתי איזה פוסטר שכתוב עליו אבן הגורל. אני לא יודעת, אבל בתוכניה זה, זה חלום. כן. וסתר, היא השתמשה, הוא לא כתב למוזיקה הפעם, היא השתמשה במוזיקה שלו. אני חושבת שלא כתב כי לא היה זמן. זה היה, עד שהיא החליטה וזמן לבוא, זה היה. וזה היה ביולי, הפרמיירה הייתה ביולי 74. וזה כנראה שבת שבע הרגישה, בצי בי, הרגישה שזה מאוד כעסה על מרתה שהיא הסכימה, כי זה נגד בתור. זה ברור שזה, שמרתה נותנת לנו לעשות משהו שהיא לא נותנת לבתור, היא כבר סירבה לתת היצירות שלה, של, בזמן שאנחנו, אז בזמן שאנחנו עשינו חזרות על חלום, היא הביאה שני רקדנים ללמד את סירסי לבדור והם עבדו איזה שבועיים בלי מרתה. אז מרתה באה לראות את החזרה והיא קמה בסוף, היא אמרה בשום אופן לא, אתם לא תופיעו זה. ויכול להיות שזה אחד הדברים, אבל זה, היא מאוד כעסה ובאמצע החזרות אז מרתה התחילה לדבר על זה שהיא הבינה שהיא עשתה שגיאה. עכשיו החזרות היא עבדה, זה היה מאוד קשה לה, זה פעם ראשונה שמרתה גרם עשה יצירה לא לרקדנים שלה. ולהקת בת שבע היום כבר לא היה כולם, כמו שבהתחלה, שכולם היו מהטכניקה, שמהסגנון, מהאווירה של גרם, של היצירות שלה. היו אנשים חדשים שלא למדו אצלה, שהיא לא הכירה. הם למדו בבת שבע את הטכניקה, אבל לא בלהקה של מרתה, לא בניו יורק. אז היו אנשים שהיא לא הכירה, היא כבר כמה שנים לא הייתה. והיא הייתה בקשר כל הזמן, אבל היא לא הייתה ממש בארץ. ולינדה, היא עמדה על זה שלינדה תרקוד ביצירה גם כן, ולינדה כבר הפסיקה לרקוד שנתיים לפני זה. או בעצם אפילו יותר, כי היא הפסיקה בשבעים שהבת השלישי שלה, הבת של אהוד, טרי, נולדה. אז היא הפסיקה לרקוד בלהקת בת שבע, והם המשיכו לה יותר חזרות. היא הייתה בנדרלנדס דאנס תיאטר, היא הייתה בבלי רמבר, היא הייתה בלהקה של מרתה, היא כל הזמן נסעה וחזרה, אבל לא רקדה. אבל פה היא כן רקדה, והיא עשתה יופי של תפקיד. גם גאיה כבר לא הייתה, גאיה כבר מ-69 פתרו אותה, משה אפרטי כבר לא היה, אהוד כן היה, היו אחרים, והיא הביאה יורקוב ועוד בחור, שכחתי שהם עזרו לה ליצור את העבודה. אני חושבת שזו הייתה יצירה מצוינת, אני חושבת שצריך היה לעבוד על זה. והיו לנו 5 הופעות, בירושלים הייתה פרמיירה ואחרי זה בתל אביב. ואחרי זה, זה ב-74, היה מדובר עם מרתה כי שאני אחזור לניו יורק לכמה חודשים, שאני אלמד את השינויים שהיא עושה בחלום על הלהקה שלה,
ושאני אוכל ללמד אותם שאני חוזרת הארצה. היא התכוונה להעביר את חלום ללהקה שלה? היא לא התכוונה, היא עשתה את זה. היא עשתה את זה. היא עשתה שינויים, וזה היה יולי 74. והיה מדובר שנה אחרי זה שלינדה כבר לא תהיה בבת שבע. לינדה נוסעת לניו יורק להיות מנהלת אומנותית יחד עם ארצה של הלהקה שלה. והיה מדובר שאני אסע לניו יורק, אני אלמד את הרפרטואר, אני אסתכל על חזרות, אני אחדש את, את הטכניקה, ושאני אהיה אחרית במקום לינדה על יצירות שאני חוזרת הארץ. ועל זה באמת נסעתי ב-75, יותר מוכר. אז ואחרי זה שאנחנו יצאנו לחופש, ושחזרנו בספטמבר 74, אז אנחנו קיבלנו הודעה שבת שבע דרוטשילד רוצה לייחד את שתי הלהקות, ושיהיו מפגשים, ויהיו אנשים שאולי לא ימשיכו לרקוד, אבל רוב האנשים כן, ויהיו שיחות, ולא ברור מי יהיה מנהל אומנותי. ואז אנחנו הבנו שזה חייבים לעשות משהו. לינדה כן הייתה איתנו עדיין. לינדה כתבה ביחד עם לינדה וקאי, עכשיו היו מנהלי אומנותים של הלהקה, והם כתבנו כולנו לכל העולם, לדנה מקר, לגרן טטלי, למורטגרם, לכל הקוריאוגרפים שעבדו איתנו, להגיד להם מה קורה, וקבלנו את התמיכה, ג'רום רובינס, קבלנו את התמיכה של כולם, פנחס פוסטל ולינדה היו מאוד מאוד פעילים בזה, ומרתה מיד ענתה שהיא נגד המרג'ר, שזה צריך שבת שבע חייב להמשיך להיות עצמאי. ופה התחיל את כל מה שקרה, הקמה של הוועדה, אנשים שהיו בוועדה היו אנשים כמובן שבצי בי, רוטשילד, הסכימה לזה, וזה היה, שכחתי שהוא היה ראש הוועדה, האיש המקסים הזה שעבד בג'וינט, רלף גולדמן, והוא היה בלאה פורט כמובן, ודני, ועוד הרבה אנשים שהיו בהנה האומנותית של בת שבע, ואנחנו התבקשנו חלק מאיתנו לבוא לדבר לוועדה, באו גם מבדו רקדנים, אני באתי. הם רצו בבדו? הרקדנים? חלק רצו, וחלק דברו על זה שהם רצו את הרפרטואר. הם חשבו שהם יוכלו לרקוד את היצירות של מרתה, אם זה יהיה ביחד, ושיהיה להם יותר, אבל עם הזמן התברר שגם הם לא רצו. ואז היו, אז אני הכנתי מאמר שקראתי לוועדה על למה אי אפשר לייחד, כי זה בעצם לא אומר לייחד, כי זה ברור שמי יהיה מנהל אומנותי, וזה ברור מה שהתנגדנו, 67, אין סיבה שאנחנו 74 נסכים לזה. זה לא יכול להיות, כי זה, לבת שבע יש את, את העצמאות שלה, הזכות שלה המיוחדת. והיו בינינו כאלו שנלחמנו קשות, היו כאלו שמה שנקרא abandoned the ship, וברחו ונכנסו לבדו, והיו כאלו שבכלל יצאו, בדיוק לפני זה, שנתיים לפני זה, משה אפרתי התחיל את הלהקה שלו, כל דממה, אז היו כאלו שעזבו את הלהקה והלכו לבדו, לפני, כל דממה, כי חשבו, so, זה היה סכנה ענקית אם אנחנו נצליח. נתקיים. אנחנו מדברים על דצמבר 74? לא, ספטמבר. מספטמבר. מספטמבר עד דצמבר, כל זה קרה. אז היו מפגשים, ואנחנו, רינה ואני, ביחד הלכנו לדבר עם לאה פורט, וכל דבר על הוועד עם איהוד, דברנו, הלכנו לעיתונות, לא היה, עבדנו על זה קשות. אני אפשר להגיד שרינה ואני, גם הלהקה, ביקש מאיתנו, שאנחנו נהיה אלה שנלחמים, כי אי אפשר שכולם ילכו לעיתונות, אז היה מדובר ששתינו ואהוד
נלחם. וזה מה שהיה, והצלחנו. הצלחנו כי צדקנו. ושכולם שהיו בוועדה הבינו שאין שום אפשרות לייחד, כן? אין עניין של לייחד, זה עניין לסגור בת שבע, ו... כי בת שבע רוטשילד אמרה שאין לה הכסף להזיג שתי להקות. זה היה הסיבה שהיא לא. ואז החליטו שהממשלה תיקח אותנו ואנחנו נהיה של הלהקה, הלהקה, הפובליק, איך מין... להקה עם תמיכה ציבורית. ובת שבע אחרי זה בקשה שאני אבוא עליה. בת שבע רוטשילד, אחת השיחות הקשות ביותר שהיה לי בחיים. והיו כמה דברים מעניינים, היא אמרה, נגיד מהסוף, כי זה הכי משמעותי, ובאמת היא הייתה נביאה, שהיא אמרה, מה יהיה בסוף? היא אומרת שבן אדם אחד יהיה קוריאוגרף, מנהל אמנותי, יהיה להקה בת שבע, ויעשו רק את היצירות שלה. עדיין יקראו לו בת שבע. כן, שזה יהיה שלו או שלה, עדיין יקראו לו בת שבע. תגידי, היא פעם העלתה את הרעיון לקחת את השם? כן, אוקיי, זהו, זה. בוודאי. כן. זה, אבל השיחה הזאת, היא אמרה, בכעס נורא, אבל השם לא יהיה לכם. כן, בכל השיחה שנסיתי להסביר לה למה אנחנו עושים ככה, מה הצד שלנו, מה, איך היא פוגעת, מה, אבל השם לא יהיה לכם. אמרתי, בת שבע, זה שם שלנו, זה כבר לא שם שלך. את נתת, הילד נולד, הילד קיבל שם, את לא יכולה לשנות את השם, זה אנחנו, אנחנו, זה השם שלנו. היא לא, לא חזרה, לא, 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 לא ענתה לי על זה. חוץ מלהגיד, בעצם זה היה התשובה שלה, ומה יהיה אם יום אחד, זה היה להקה של מישהו אחד, קוריאוגרף, עדיין זה היה לשם, על שמי. זה היה שיחה קשה. ואז היא גם אמרה לי, את יודעת שהציבור אומר לפעמים, כן תומכים לפעמים, לא תומכים לפעמים, יש כסף, אולי אין כסף, אין, העתיד שלכם לא ברור, כן, איך שנראה היום שכולם תומכים בכם, זה לא חייב להמשיך ככה. אמרתי, אין לנו ברירה, כן, את לא נתנת לנו אפשרות לבחור, באמת, היה שיחה מאוד מאוד משמעותית, כן. מה היא חשבה? זאת אומרת, ש... אני חושבת שהיא שמחה. באמת, אני חושבת שהיא שמחה שהמשכנו לחיות. אני רוצה לקוות ככה. היה גם... רוצה לקוות או חושבת? זה לא אותו דבר, אינה. לא, כי... את יודעת, כשהיינו בניו יורק ב-70, בהופעה הראשונה, הייתי בטוחה שבת שבע תגיע. לא היה לי ספק שהיא תפתיע אותנו והיא תגיע. ומורזה מאוד כעסה עליה, שהיא לא הגיעה, היא אמרה לי אחרי זה, זה להקה שלה, היא הייתה צריכה להיות פה. זה לא נכון, כן, היא הייתה צריכה להגיע. ואני הייתי בטוחה שאחרי הקלעים, שהמסך ירד בסוף ההופעה, שהיא תבוא מאחרי הקלעים. זה לא, זה לא היה. אבל אני, לחזור לרגע, זה היה אחת ההופעות שבחיים אני לא אשכח. שבשולי להיות שם, על הבמה שיש... המשפחה שלי, החברים שלי, אלה שגדלתי איתם, המורים, הקוריאוגרפים ומרתה גרהם, לראות את התוכנית, זה היה הופעה יוצא מלכה, לכולנו. כן, אז זה הגענו ל-70, אז זה היה, וההחלטה אחרי זה היה שבת שבע תמשיך לתמוך בנו עד אפריל, שנהפוך להיות להקה. אנחנו מדברים על 75. כן, זה היה דצמבר 70, אפריל 75, והיא תמשיך לתמוך בנו. היא תתן לנו לעוד 5 שנים את הציפורות, את הפסנתרנים, את הסטודיו, כל מה שיש בסטודיו, ואחרי 5 שנים היא צריך לעזוב הסטודיו. חמש, באמת זה היה 5. והמשכנו לעבוד, והפרמיירה באפריל 75, הזמינו את נורמן מורס, אחד הקוריאוגרפים האהובים ביותר בשבילנו, והוא עשה את יצירת טרק, שבשבילי זה באמת המשכיות של להקת בת שבע, כן? זה המסע הזה, הוא עמיד את רינה, שמי נשאר עוד מהראשונים, זה רינה,
ואהוד במרכז הבמה, שאנחנו ממשיכים ללכת הלאה והלאה, וכל הרקדנים אחרי זה מסרפים אלינו. זו יצירה מאוד מעניינת. יש וידאו שלה? אני אף פעם לא ראיתי אותו. כן, כן, נתתי את זה לוויקי. ובאותו ערב זה היה גם יצירה שאני עשיתי, שלא דיברנו על זה בכלל עוד, שזה היה משחקים שאנו משחקים, שבעצם זה הריקוד הראשון שחברתי לבת שבע, שזה לא היה מוזיקה ישראלי. זה היה עם הנדמת, שזה היה... לא זוכרת איזה עוד שתי יצירות היו, אבל זה היה פרמיירה לפתוח את הלהקה החדשה. הייתה תקופה שלא עבדתם בגלל כל המשבר הזה? לא. זאת אומרת, לא. זאת אומרת, כל הזמן היו חזרות והופעות. לא, הפסקנו עם כל הישיבות ועם כל הפגישות. כל יום היו חזרות, כל ההופעות הם שיחו. היה תקופה שלא היו הופעות, כי לא קבעו את ההופעות, אבל לא בגלל זה. והיה שינוי במשכורות אחרי שהתחילה התמיכה הציבורית? אני יודעת ואני אף פעם לא זוכרת. אני רק יודעת שכבר לא הייתי צריכה, כמו שספרתי קודם, שכל הכסף שילך למטפלת, הייתי מושרת שכבר הילדים שלי מספיק גדולים, שלא הייתי צריכה יותר מטפלת. אבל אני לא זוכרת. חתמו איתכם חוזים חדשים? כי... קבלנו מבת שבע פיתורים, שהיא אמרה לנו שעד פה אנחנו עובדים, בדצמבר כבר קבלנו את המכתבים, או ינואר, שהחוזה נגמר בסוף מרץ, ואנחנו נקבל פיצורים כאלו וכאלו. פיצויים. וזה מה שקבל. כן. ואחרי זה התחיל מחדש. ולאה פורט הייתה מאוד מאוד פעילה. אפשר להגיד שהתרומה של לאה פורט להתקדם, לזה שבת שבע היום קיים, אין גבול לזה. היא הפסיקה לתמוך ולעבוד רק כשהיא חלתה בסרטן. מצאתי את הבנות שלה. כן, כן, הבעל שלה כבר לא חי. מקסים. כן. שלחתי לו גם כרטיסים. יופי, אוקיי, נתראה. אז זה היה עכשיו. אחרי זה אנחנו נסענו בספטמבר, נסענו לבלגיה. וביחד עם הריקוד שלי, פעם ראשונה שלקחו יצירה שלי שהיינו בחול. ומשם זה היה מתוכנן שאני נסעתי שם מבלגיה לניו יורק, להיות עם מרתה, להיות בסטודיו, וללמוד את כל היצירות, שאני אוכל לחזור ארצה עם היצירות. כן, עם האישור להמשיך, זאת אומרת, היה מדובר שאנחנו ממשיכים לרקוד את יצירת הרודיאד, ארנד אינטו דה מייז, נבחי הלב, ודרים, שבגרסה החדשה. אמבטל גארדן, כן, כל היצירות. כל היצירות. לא היה ספציפי, יש מכתב של קאי, גם כתב שראיתי אתמול על הנושא, כן. מה זה ראיתי אתמול? איפה ראיתי? כשעשיתי חיפוש בין הנערות שלי, אז מצאתי עוד כמה דברים שלא ידעתי שיש לי. אני לא זודקת כלום, לא מהראש ולא מבנייה. פחד אלוהים. מה? פחד אלוהים. לא, אני לא מבינה את זה. אבל זה הסיבה שהכל, שיכולתי לכתוב הספר שכתבתי. כי זה מה שנתן לי המסגרת. אבל אז היה בניו יורק, זה היה חוויה בלתי רגילה. להיות שם, גם אפשר להגיד, פשוט לבית ורק להתמקד, לעבוד בסטודיו ולהיות בחזרות ולרקוד, היה לי משהו. זה 75. ואחרי זה נשארתי וכל הזמן, רון דבר איתי שהוא רוצה שאני אתחיל לעבוד על הטכניקה של גרם, ולהתחיל לרשום את זה ולתת לזה מסגרת. הוא דבר על כל מיני רעיונות, אבל... אף פעם לא היה זמן, כי מרתה עבדה ויצרה יצירה חדשה. ואז עוד צריכו אותי, עוד שבוע. והבת שלי, ביום הולדת שלה, ב-12 לדצמבר, שהיא כתבה לי חודש לפני זה, אמא תשרי כמה שאת רוצה, אבל היום הולדת שלי תבואי. באתי. זהו, אמרתי לה, באתי למרתה ב-10 לדצמבר, ואמרתי לה, זה היה מאחורי הקלעים, שאני יודעת שלא, אבל אולי אני צריכה לחזור, אבל אני עכשיו, אני נוסעת, אני חוזרת ארצה. אז היא עשתה לי ככה,
תסגרי את הדלת, זה היה מאחרי הקלעים. סגרתי את הדלת ואז היא סיפרה לי שאתמול בצי בהצלצלה עליה ואמרה לה וביקשה ממנה שהיא תיקח מאיתנו את העבודות, שלא נמשיך לרקוד. זה יצירות שלה. את יודעת כמה אני חייבת לבצי בי ואני לא יכולה לסרב לה. אז זהו, כן, אנחנו לא נוכל, אני לא אוכל לתת לכם. ואז שאלתי אותה, את יודעת מרתה, אני חושבת שאני לא ארקוד הרבה שנים עוד, אני מאוד הייתי רוצה לרקוד את הרודיאד עוד פעם. אז היא אמרה, אין לי שום בעיה עם זה. אני אבקש אפשור של הוועדה. שלה. זה היה, ואז אני אחרי הפגישה הזאת למחרת עם בכי הלכתי לגדעון פז שהיה אז בניו יורק והוא היה אחרי והם עזרו לי לחיות בניו יורק, הם נתנו לי את הסטיפנדיה, זה בא מהקרן אמריקה ישראל וספרתי, עוד מה שהיא אמרה, אבל את לא יכולה לספר לאף אחד, היא אמרה לי לא רוצה שידעו שזה הסיבה שאין לכם את העבודות, אני מבקש ממך לא לספר לאף אחד את הסיבה. מרתה ביקשה, אז לא ספרתי. ספרתי לגדעון, ספרתי לדני קרוון בזמנו, וזהו, לא ספרתי לאף אחד אחר. ומתי ידעו? עם הזמן, אני כבר, מה, ידעו מיד שאנחנו מופיעים? זה לא היה שאלה, לא הייתה, אז הסיבה שאנחנו מופיעים, כאילו שאנחנו מופיעים, כי לא מרוצה איך שאנחנו עושים את זה, שזה לא נכון. זה הרגיש כמו חור ברפרטואר או שהיה מספיק דברים חדשים מעניינים וככה? היה כבר רפרטואר הרבה יותר גדול ולא כל כך לא מספיק חזרנו על רפרטואר, כל הזמן עשינו חדש חדש, לא כל כך חזרנו על דברים, לא מספיק, אבל היה כבר בתוכנית, זה היה 50 ב-6 או ב-76 או 77, זה גם היה עוד חלום שלי, שיהיה הופעה ביחד עם התזמורת הפילהרמונית, להופיע ביחד בהיכל התרבות. מאיפה זה התחיל? זה התחיל בזמן החזרות של דרים. מרתה אמרה לי, ספרתי את זה פעם שעברה? לא חושב. מרתה אמרה לי, היא קראה לי גם כן באמצע חזרות שכולם עבדו ואני לא הייתי עסוקה. יש סולו, יהודית, שהיא עשתה לעצמה בשנות ה-30 עם הלואיביל תזמורת, שזה היה, שהם ישבו, התזמורת ישבה מאחור והיה מסך לפניהם והיא רקדה קדימה. והיא אומרת, אני רוצה שתרקדי את הסולו עם התזמורת. אם תמצאי, אז היא מספרת לי הסיפור שהיא רקדה את זה בגרמניה, בברלין, לפני הרבה שנים, בשנות ה-40, מישהו, היא ראתה את מישהו למעלה בפינה צלם. אם אני אמצא את הצלם הזה שצלם את הליכוד ואני אלמד את התפקיד, אז היא תעבוד איתי. אז כמובן התחלתי לחפש, לכתוב, איפה שלא נסיתי. בינתיים כתבתי לו זום אל מטה, שכמובן הכרתי דרך בעלי. והוא התלהב מהרעיון, איזה יופי והסכים, כן, כן. ואיזה מוזיקה זה? שומן. והוא כתב למרתה, וזהו. אז אני מגיעה לניו יורק, ואני מספרת למרתה, אולי בכל זאת אפשר בדרך אחרת ללמוד את זה, אבל שנים אחרי זה התברר לי, שהיא עשתה בדיוק אותו דבר עם פרל לנג, אמרה לה בדיוק את הסיפור וביקשה מפרו לחפש את הסרט ולמצוא ואמרה לה. וגם לא מצאה. לא. אבל במקום זה, שאחרי השיחות עם התזמורת, אז התחלנו לדבר, אוקיי, יהודית לא, אבל מה כן? זאת אומרת, זה כבר התחיל השיחה לתהליך. ואז התחלנו, קודם רצינו לעשות כן, רצינו לעשות טרק והמסע והאנטרס
ורחמן ואני עבדנו לחדש את הנטוס עם הרקדנים. הנטוס וטריק היה עדיין ברפרטואר, זה רק עכשיו עשינו את זה. ועבדנו וחדשנו את זה, וזה, כן, וזה נכנס לסאבסקריפשן סירי של התזמורת הפילהרמונית, שזה החלום שלי היה כבר 20 שנה. לא, פחות 20. וגם בזה עשינו שני קאסטים. ואנחנו מדברים על 76 כבר. כן. שזאת השנה שמקימים את בת שבע שתיים. 77. בת שבע, כן, 76, נכון. כשאני חזרתי בעצם התחיל בזמן שאני הייתי בניו יורק. פנחס התחיל שיחות. זה התחיל אפילו לפני זה. אחד הדברים שפנחס התחיל עם אהוד בן דוד, עם רינה שחם ואיתי, בגלל זה שלא היה לנו בית ספר, אבל לבת שבע היה, להקת בת שבע היה אסור להקים בית ספר בסטודיו. מה זאת אומרת? איפה זה כתוב? בת שבע זה לא עכשיו, אמרה. מה זה אמרה? אבל היא כבר לא ממנעת הלהקה, אז למה, למה מה שהיא אמרה היה משמעות? כאילו... כי היינו בסטודיו שלה, כי היה כל הלכים שלה. אבל שילמתם? לא, מה שלמנו? לא שילמתם שכירות? כי אני ראיתי מכתבים מ-83 שהיה כתוב בהם... לא חשוב, אבל זה היה אחד הדברים. לא, זה גם כתוב. זה כתוב באיזשהו מקום, בהסכם הזה, שזה נעשה עם בת שבע, זה כתוב שאנחנו לא יכולים לפתוח סטודיו על הפרמיסס בהשכלה. יש סטודיו בבתו, והרקדנים והבית ספר שם מכין רקדנים גם לבת שבע וגם בבתו, ואין צורך וזה יהיה התחרות אחד עם השני. אחת הבעיות כל השנים היה התחרות בין הלהקות. התחרות כי לא היו כל כך, עוד פעם, קהל לא היה כל כך גדול, ותמיד היה איך, כן, שלא נלחם אחד עם השני, שנדבר ביחד, לבנות דברים שלא, שיהיה טוב לכולם. אפילו אחרי זה, אפילו אחרי שבעים. אני זוכרת כילדה שהייתי לנערה, שהייתי הולכת לראות, היה לנו מנוי בת שבע בדור, והייתי הולכת לראות שלושה מופעים בשנה של בדור ושלושה של בת שבע. זה היה בשנים שבעצם בין 68 ל-74, נכון? כי אחרי זה כבר לא עשיתם תוכנית מנויים משותפת. כן, כן. לא היה 68, הרבה יותר מוכר. נכון, 68 הייתי בת 10. לא, זה היה 72, אולי זה היה שנה, שנתיים. אני לא חושבת שזה היה הרבה זמן. וזה היה, כי היה מישהו שטפל בכרטיסים, אותו בן אדם. לא הייתה מורביץ'? איתמר, הוא עשה את, את התוכנית הזאת המסורת שלהם, יכול להיות, עד לפני זה היה בוסמי, בוסמי, והוא היה הראשון שהתחיל את זה, ואחרי זה הוא נכנס, גם גיל אותה לדנו, נכנסה לאיזו תקופה קצרה, אבל איתמר בהחלט עשה את זה. רינה, אני רוצה לשאול, ערבי פרמיירה בלהקת בת שבע, בעשור הראשון, איך נראה ערב פרמיירה? איפה עושים אותו? את מי מזמינים? מה הכיבוד? כמה זה עולה? אני לא עונה את השאלה האחרונה, כי אין לי מושג. כל פרמיירה היינו מקבלים איזשהו פלקה שכתוב התאריך של הפרמיירה. פעם זה היה זכוכית, משהו שתולים, יש לי את כולם בחדר שלי. כל הפלקות על השם של המיוחד. רקדנים שעבדו, 14 הרקדנים הראשונים של להקת בת שבע, כולנו קיבלנו, אני חושבת שזה היה אחרי הפרמיירה, מתנה מבצי בי של סיכה שזה היה כתוב הלוגו של בת שבע, השבע עם זה. בית עם שבע. כן, כן. ראית את זה פעם? לזה? לא? ברור. כן, לא, ראית את הסיכה. את הסיכה לא ראיתי, אבל את הלוגו של דן רזינגר. שבוודאי זה שלו, כן. וזהו, זה רק ל-14 היו, כן. ולא, אבל התחלתי לספר משהו קודם. לא, רגע, תעני לי רק, את מי הזמינו? מה אכלתם? מי נעם? האמת היא, היו המון מוזמנים. המון מוזמנים. זה היו אנשים בוועדות, בוועד האומנותי, אלה שיוצאו את ה... עיתונות, עיתונים. בעצם זהו. איזה אולם?
בהתחלה זה היה בנחמני, נחמני, ברחוב נחמני, זה היה באוהל, וזה היה באור שם. אור שם יותר מוכר, כי התזמורת הפילומונית היה באור שם. אתם זוכרים את זה? שהם יצאו משם להיכל התרבות. כן, זה היו במות, אבל הפרמיירה היה בהבימה. לפעמים שהיה משהו מאוד מיוחד, היינו מוקרים את הקאמרי. חושבת שבהבימה רק בהתחלה, לא היה, אחרי זה לא היו תאריכים. אחרי זה בקאמרי הופענו הרבה פעמים. כן, איזה יופי של במה, מאוד אהבתי. קאמרי שם? שהיום זה של שגת לסינג. ושם עשינו, אני זוכרת נפחי הלב, כי אחרי ההופעה המנהל של הקאמרי, שם שלו, מי היה המנהל 20 שנה? לא. צנן, on the tip of my tongue, שייקה. שייקה ויינברג. שייקה ככה מאוד התלהב מזה, כן? וביקורות, ביקורות, כן, בכל לא היה מקום שלא היה, ברוסית, בפולנית, בגרמנית, כל העיתונים של הזמן. תגיד, את זוכרת את זאב, הקריקטוריסט, יושב בקהל ו... אני לא זוכרת. את לא זוכרת את זה. לא, אבל הוא עשה ארנד הרבה, הוא עשה עם בארל גורדן, נכון? הם זכרו לי. יש בארכיון הקומיקס והקריקטורה בחולון, יש מאות רישומים שלו, מכל הריקודים, כולל שלך. זה לא ראיתי. אני יודעת, תבואי ואני אראה לך. רודיאט או נבחי הלב? כל מיני, תראי, גם הריקודים שלך. פשוט רישומים, התקפצים מהתקרה. איזה יופי, זה כיף. ויש שם עוד, אם את רוצה את יכולה ללכת לשם, פשוט לראות את הכל. יש שם, אני סרקתי 100, אבל יש שם כמה מאות. והוא לא נותן לך את הכל? את לא יכולה את הכל שלו? אני יכולה, רק אין לי זמן לסרוק, רינה, אין לי למה לסרוק. בואי תני לי, אני אסרוק את זה. כמו סדנת יזר, לא, אי אפשר להוציא את זה משם. כן, זה יופי. אפשר לצלם עם הטלפון. לא בייחוד שאני יכולה לעלות לך בשלטה. כן. לא. זה יופי. כן, דברים מדהימים. ומאיפה קיבלתם? אני מבינה שקיבלתם גם המוזיקה. מעקיבא מלמד. על עקיבא, היה ברור, כן. את כל המוזיקות? כל המוזיקות. כל המוזיקות שהיה לו. ופרטיטורות גם כן? פרטיטורות לקחתי מהספרייה הלאומית. פרטיטורות לקחתי מהספרייה הלאומית ומהמכון למוזיקה ישראלית. כן. יש לי את הכתבי יד של נועם שריף וצבי אבני. את הכתב יד, כאילו פרטיטורה בכתב כן, יד. כן. אז יש לי את זה של... אני החזרתי לגארי. מה שהוא כתב בשבילי, החזרתי לגארי ברטיני, וגם החזרתי לנועם שריף. נדמה לי משהו. זה הכל בספרייה הלאומית, זה נהדר. כל אחד יכול לקחת את זה, זה לא... אבל יש של הרודיאד, לא מצאתם? לא. The piano rendition. לא. יש את זה באיזה מקום. מה שאנחנו עושים זה קצה הקרחון, רינה. כן. זה קצה הקרחון. כן. זה ישר מעבודה לעשר שנים. כן, בסדר. יש מה. תמשיכו. זה כל כך חשוב. לא עשיתי את זה. מה, נמשיך עוד קצת? כן. יש ב... מה התחלתי להגיד? שחזרתי, כן, התזמורת הפילהרמונית, זה היה חוויה, ואחרי זה זה המשיך, כן? זה כבר... וזה בעצם... על בת שבע שתיים. אה, כן, כן. בת שבע שתיים התחילה... התחלתי להגיד שלא יכולנו להקים בית ספר בסטודיו, ולא היו לנו רקדנים. תמיד הבעיה של חיפוש של גברים. לאיהוד היה רעיון שצריך לחפש בין ריקודי העם בפריפריה של כל ה... והתחלנו לחפש רינה שחם, איהוד ואני, היינו הולכים לבתי ספר בפריפריה ומחפשים גם לבדוק מורים, גם לראות, ומצאנו, היינו מוצאים וחוזרים. אז רינה כבר הייתה, איהוד ואני היינו בלהקה. ועשינו את זה בזמן הפנאי, או שלא היה לנו תפקיד, אז אבל רינה לא, אז היא כבר התחילה לקבל משהו מזה. ורינה לא בחרו בה להיות רקדנית בלהקה, והיא תמיד רוצה לעשות קוריאוגרפיה ללהקה ולעבוד עם ה... והתחיל רעיון בין רינה ופנחס על להקים איזושהי קבוצה
שזה יהיה כאילו התחלה. שחר. ושאני חזרתי ארצה, אז פנחס ספר לי את זה וביקש שאני אכנס לזה, ואני מאוד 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 שמחתי שביחד עם רינה, והיינו co-artistic directors של בת שבע שתיים, עשינו את זה ביחד, והיא, היינו, זו קבוצה בהתחלה של שבעה רקדנים, אני חושבת, והיו עוד שלא היו בתוך הקבוצה שלא קבלו משכורת. אני באתי לקחת שיעורים שם. זהו, זה בדיוק, לא רק זה היה בשביל הלהקה, אבל זה היה הזדמנות להביא אנשים לקחת שיעורים צעירים, היו שיעורים או בשמונה בבוקר לפני להקת בת שבע התחילה, או חמש אחרי צהריים, ולפעמים זה היה גם וגם. וזה היה גם בלט קלאסי וגם מודרני, וזה היה דרך שהכנסנו, אמרנו, זה בת שבע שתיים, זה לא בית ספר. אז רינה למדה שם, צבי גוטהיימר, שהוא חזר מניו יורק אחרי שהוא למד, מירה למדה שם, אני למדתי שם, ואז התחלנו לבנות תוכנית איתם, והתוכנית, היו תוכניות, כמה תוכניות. התוכנית הראשון שיצאנו בהופעת סטודיו, כי זה אחד אמר, זה אחד תמיד היו ויכוחים, כי רינה הסתכלה על זה בדרך אחרת, ואני תמיד הסתכלתי על זה בבמה ניסיוני לתת לקוריאוגרפים צעירים, הזדמנות לעשות דברים שלא מחייבים. כן? בלי במה גדולה ובלי, אבל לעשות התחלת הדרך שלהם. וחס פוסטר חשב כמוך? ורינה חשבה יותר שזה קבוצת להקה שהיא תוכל גם ליצור, והיא יצרה כמה יצירות שזה אוכל להופיע בנפרד. מצאנו תמיד את הפשרות אחד עם השני, כי רצינו למצוא את הפשרות. ופה, אז ההופעה הראשונה, בעצם הראשונה היה במוזיאום תל אביב, שזה מאוד מאוד מתאים. הייתי שם. כן, נכון, זה כל מקום בדיוק נכון. וזה גם היה עם עזרה של הקרן אמריקה ישראל, שגם נתן כסף לזה. ואז היה לי את הרעיון, כי הכרתי בן ציון מונס, ושבעתו שנים היה דיקן או ראש חוג בתורה, בדרמה באוניברסיטת תל אביב. אז היה רעיון שהוא יקח את התלמידים שלו בתורה, שהם יעשו את התורה בבת שבע שתיים. ואז בכלל התחיל להיות רעיון בשבילי שאולי אנחנו נהיה קשורים איכשהו לאוניברסיטה, שזה יהיה תעודה, נחפש. אז דברתי גם עם, במוזיקה, עם לי, זה היה זה שהוא היום, יש לו תוכניות בטלוויזיה כל הזמן, הוא מאוד ידוע, הוא מקסים. איך? לא, מנדי נפטר. לא, הוא פסנתרן. Yeah, Aria, Ken. No, no, Lord Benzion Gorgad, Gam Nifta. Aria Ogad. Aria. Is Mrs. Kumar Aria? No, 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 no. ובנינו תוכנית שגם כן בקומפוזיציה, שאנחנו ניתן מישהו שיכתוב מוזיקה עם קוריאוגרף בשיתוף פעולה, שגם כן הוא יקבל מלגה אולי. כל מיני מחשבות ודיבורים וניסיונות. והתוכנית הראשון היה עבודה של הדה אורן, גם כן אני כרגע אין לי את השמות על ידי, כן, ומי שעשתה יצירה שנקרא מירי מגנוס, אני בתוך עצמי, יצירה יוצאת מן הכלל, שמיר קולבן מדבר שזה אחד היצירות שמאוד שהוא היה בבת שבע שתיים, אז אמיר ואורית קנן שאחרי זה יהיו בבת שבע, והם היו עם מירי והוא אמר שזה כל כך השפיע עליו שזה בעצם הביא אותו לתיאטרון מחול. היא הייתה במאית שעשתה עבודה, הדרך שהיא עבדה איתם הייתה מאוד מיוחדת. שיפרו ארצי גם עשתה שם? לא, לא שיודעו, לא היה אחראי. אולי אחראי. לא. אז אנחנו נהלנו ביחד בעצם רק שנתיים, כי רינה נסעה לבת שלה בניו יורק, בקליפורניה, ואני המשכתי לעבוד איתם עד שגם אני נסעה שנה האחרונה, שעוד הוגענו לזה. שנה האחרונה שהייתי בבת שבע, אז מישהו אחרי נכנס לזה, נדמה לי שפול בלום. יותר מאוחר. אחרי שאני יצאתי מבת שבע.
אז זה היה ניסיון יוצא מן הכלל. וזה זה נא... עכשיו, בת שבע שתיים זה היה גם להכין הגדנים לבת שבע, גם לתת הזדמנות לקוריאוגרפים צעירים ליצור, ליצור, גם לתת אנשים מתוך בת שבע, כמו לורי, עשתה, וכמו רחמים, עשה את העבודה הראשונה שלו על הרקדנים. כמה עבודות, כמה פעמים הופעתם? אני חושבת שיצאו איזה שלוש בזמני, שלוש ארבע תוכניות. ולפני, והופעתם במוזיאון תל אביב, נגיד המופע הראשון, הופעתם לפני, במוזיאון תל אביב, כן. ואז לפני מי הופעתם? במוזיאון תל אביב, לקהל לא. רחב. אה לא, אני חושבת, זה גם עשינו את זה, שהרי כל שנה ל-American Israel Cultural Foundation היו הופעות של רקדנים צעירים, של אומנים צעירים, אז היינו מופיעים בתוך המסגרת שלהם. לא היה כסף, כן? היינו צריכים לעשות המינימום של המינימום, לא היה תקציב בנפרד. ודרך אגב, זה אחד הסיבות שזה נצר, כי שמנהל אומנותי רצה יותר כסף, הוא היה סוגר פה ולקחת את ה... את הכסף, מה שיש, הוא רק דנים לתוך הלהקה. השאלה שלי, בשנים שנירה ניהלה את זה, בשנות ה-80, בת שבע שתיים היה באופן מאוד מובהק, עם כיוון, עם אוריינטציה דידקטית. כן. והשאלה שלי, אם זה בא, עם האפיון של בת שבע שתיים בשנים שאת ניהלת את זה, עם רינה שחם ואחר כך לבד, אם הכיוון המרכזי היה לתת במה לכוריאוגרפים, גם נתינו, גם רינה שחר עשתה יצירה, מה זה קוריאוגרפיה, לא, מה זה רקדן. וגם היא בנתה שלם מסביב להסביר לקהל, כי גם אחת המחשבות של בת שבע שתיים, זה היה להגיע לבתי ספר, להסביר להם, מה שנראה אחרי זה המשיכה, להסביר להם מה זה מחול. וזה, איך, וזה באמת הופעתם בבתי כן, ספר? כן, כן. זאת, התחלנו, זה, כן. זה התחיל כבר זה אז. זה התחיל אז, כן. התחיל עם רינה הייתה עושה את זה. זאת אומרת, שלושה דברים, כוריאוגרפים חדשים, להכשיר רקדנים, כן. ולהביא קהל של צעיר יותר. כן, כן. להסביר שיתוף פעולה. ושיתוף פעולה, כן, עם האוניברסיטת תל אביב. זה היה ממש חלום שלי, שמשהו מזה פתח. חיבור ישר שהולך לאקדמיה בעצם. נכון. רינה, אני רוצה את רוצה לספר על השנה האחרונה שלך בלהקה, או על המעבר מהלהקה, על היציאה מהלהקה? לא, אנחנו קופצים כל פעם, כי כן. אז ייקח לנו 80 שנה לספר את השמונים שנה. זה לא 80. נכנסתי לבת שבע, אחרי יולי, הרבה לפני זה, וזה מה שדברנו פעם שעברה. אבל השנה האחרונה, שפול סנסארו היה, זה אנחנו חייבים לדבר גם על התקופה הזאת של פול, על התקופה של בילותה, שלא התייחסנו לזה, אז אנחנו משאירים אותה לפעם הבאה, ונקפוץ לסוף. ופול, הגיע לסוף. למה היו מחשבות, גם הרקדנים לא היו מרוצים, גם הוא לא היה, אבל הרקדנים לא היו מרוצים ממנו, והיה מחשבה של נורמן מורס, מפה זה... לא, סליחה, סליחה, זה היה קודם. לא, זה... לא, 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 לא. שקאי לותמן ב-78 היה מנהל אומנותי, התחילו לדבר לבי נורמן מורס, להיות מנהל אומנותי, וכולם התלהבו מהרעיון. נורמן היה מאוד אהוב על כולם, גם בתור קוריאוגרף, גם בתור בן אדם, וידענו שהוא יכול להביא, לעבוד נהדר עם הלהקה. היו שיחות איתו, ואחת הסיבות שקאי אמרתי, שהוא הסכים לא להיות יותר מנהל, כי הוא גם חשב שנורמן זו בחירה טובה. ואז זה... הוחלט שקאי לא ממשיך, ואז נורמן במקום לקבל הצעה לנהל להקת בת שבע, קיבל הצעה לנהל סאדלרס ווילס באלי בלונדון. שהוא הצטער על זה מאוד מאוד, אמר לי שנים אחרי זה שהוא עשה טעות. הוא היה צריך להיות בבת שבע, היה הרבה יותר מושר אם הוא היה בבת שבע. ואז מה עושים? פול סנסארו בדיוק היה בבת דור, ואז הרעיון היה להזמין את פול. ככה זה התחיל. עכשיו פול לקראת סוף השנה הוחלט שהוא לא ממשיך
אז בילסטרום דבר איתי וביקש ממני, כי אני ביקשתי לפני זה שאני אצא לשנת שבתון. והוא ביקש ממני ככה, לא לצאת לשבתון, או לחלק של פול, לבנות את עצמו בחזרה בניו יורק, הוא רוצה להיות חלק מהזמן בארצות הברית. אז מה שהוא מציע לי זה שאני, שפול יהיה שלושה חודשים, אני יהיה שלושה חודשים, פול שלושה, אני שלושה, וככה ננהל ביחד את הלהקה במשך השנה האחרונה. וזה מה שהיה. אני, החופשה הראשונה, נסעתי לטורנטו דאנס תיאטר בטורנטו, ושם לימדתי, וזה היה לי חוויה בלתי רגילה, וגם נסעתי לקל ארץ שהייתי מורה אורחת, וגם נתתי קורס בסטודיו של דון פארנוורת בניו יורק. כן. מקסים, יוצא מן הכלל. חזרתי לארץ, ניהלתי את הלהקה וגם עשיתי קוריאוגרפיה, אימג'ס למוזיקה של עדן פרטוש, ואחרי זה חזרתי לטורנטו ועמדתי עליהם את אותו יצירה, אימג'ס, שהם עשו יוצא מן הכלל. שם המנהלת אומנותית של הלהקה ומנהל אומנותי של הלהקה עשו את התפקידים, והייתי ממש מושרת מזה. אחרי זה חזרתי עוד פעם, פעם שנייה חזרתי, ועוד הייתי לפני הקיץ, ושוב חזרתי לארצות הברית, וגם גם לקנדה. ושאלתי את ביל מה קורה, כן, מה התוכניות, מה עם ביל, כי דרך אגב, הרעיון להזמין את בוב כהן להיות יועץ אומנותי, זה היה הרעיון שלי. שנים כתבתי לבוב, ותמיד היה רעיון שהוא, כן, הוא נמצא בחוץ, שהוא יעזור לנו. יש לך קשר? לא. אחרי שהוא החליט שאין מקום בשבילי בלהקת בת שבע, לא היה לי קשר איתו. אז זה הוא? זה הוא, וביל, וביל סטרום, ביל סטרום. כן. ודרך אגב, הוועדה שהייתה הוועדה האומנותית, לא שאלו אותה. שאמרו לי שאין מקום בשבילי בלהקה. איזה הוועדה האומנותית? עוד הוועדה, לא, כן, של הלהקה. זה היה תרזה מוצא ציבור, לא רוצה. הייתה קבוצה קטנה של חמישה, שישה אנשים, לא שאלו אותם. זאת אומרת, החליטו מה שהחליטו, בלי לייעץ איתם. ושאני קיבלתי את הבשורה ואמרתי לביל, אני רוצה לדבר עם הוועדה, לשמוע, הוא אומר, את לא תוכלי לדבר איתם, אני לא אתן לך. אני לא אתן לך. אז אני דורשת מכתבים פה ושם, לקח שלושה חודשים, בסוף כן נפגשתי איתם, too late. ודברתי והם אמרו שהם לא ידעו, גם דבורה ברטונובה הייתה שם, שהם לא ידעו על זה, שהם לא היו מסכימים. הבן אדם היחידי שיכול היה לעשות משהו זה לאה פורט, אבל היא בדיוק הייתה לקראת סוף החיים שלה עם סרטן. אני בבן... ב-80 כבר נפטרה? לא, לקראת הסוף. וזה לא היה, אני לא צלצלתי אליה. כי באמצע טיפולים קשים. וכן. אז יצאתי, שאמרו לי שאין מקום בשבילי, יצאתי ולא חזרתי. באותו יום. נכנסתי לסטודיו, למשרד שלי, צלצלתי לחסיה לוי, אמרתי חסיה בשנה הבאה, ועכשיו אמרו לי שאני חופשי, שיש לי זמן בשנה הבאה, מרינה בוי, פעמיים בשבוע, באקדמיה, אחרי זה תהיה ראש חוג, תקבלי... המשך יבוא? לא ב-2015? לא, כן. מה הסיבה שהם אמרו לך דבר כזה, אין לך מקום אצלנו, כאילו? כי הוא רצה את רומנו. למה הוא רצה את רומנו? כי רומנו עבד איתו כבר 10 שנים, והוא ידע שהוא יכול לסמוך על רומנו. בוב ידע שהוא יכול לסמוך על רומנו, לעשות מה שהוא רוצה. והוא לא רצה תסבוכים, והלהקה כבר לא היה בת שבע, זה היה בדור. בת שבע הייתה כבר בדור. זה כי רוב הרקדנים שהיו זה היה אנשים אחרים. הם כבר לא רצו לעשות שיעורי מודרני, הם רצו שיעורי קלאסי. הם עוד עשו שיעורי מודרני אז? לא. לא. מתי הפסיקו?
שהם התנגדו למורים שנתנו להם מתנים בשנה האחרונה. הם רקדו... סלסה עוד הוא לימד מודרני? השיעור שלו היה ערבוב של מודרני וקלאסי. הוא היה מתחיל בבר, הוא היה באמצע הולך, היה שיעור מאוד מוזר. מאוד מוזר זה כשראינו, זה הדרך שראינו להגיד לו טוב. אני לא רוצה להגיד לו טוב, כי זה לא, אני כן מסוגלת להגיד לו טוב. אבל פה זה מוזר, כי זה לא היה זה ולא היה זה. בוא נגיד, אני תמיד אומרת את זה, כאילו להיכנס למודרני מלמעלה, במקום מלמטה. כן? במקום מבפנים, החוצה, אז זה היה כאילו מולבש על זה. מוזר. כן. אבל הוא, מכל המנהלים שלנו, הוא מאוד תמך ומאוד נסע לפתח את הישראלים בתוך הלהקה, שהוא עניתי בתפקיד שלי, שאני לא יודעת מה לקרוא לזה. הייתי גם קורדינטור, הייתי גם זה, ורחמים היה מנהל חזרות. שתינו עבדנו לחדש ולשחזר ריקודים מהרפרטואר, והוא חזר לרפרטואר. ישבנו שעות איתו, שלושנו, פול, רחמים ואני, לבחור יצירות מעבר, מה שנכון לחדש. חדשנו את הנטרס אז וסרגסו. ופיבי, כן? עשינו דברים, הוא באמת מאוד תמך בכיוון ומאוד הרגיש שצריך להיות מנהל אמנותי ישראלי, שהגיע הזמן. והוא גם... סלסרו. סלסרו, כן. אז ביחד עם זה, הוא באמת עשה דברים חיובים, אבל הוא גם רקד. הוא הביא דואט שהוא עשה של כל הלהקה כעס על זה, כן? שבמקום לתת יצירות מתוך הלהקה ורקדנים, שהוא בעצמו רקד, זה מאוד הפריע לכולם. גם אבי... רקדן, כן, אבל רקדן הוא היה טוב. איזה? דאגלס נילסן. כן, ואחרי זה שחדשו את שולחן ירוק, היה מוות. כן. יש לך קשר עם סנסרדו? היה לי שכתבתי הספר. שכתבתי הספר. יש את ה... אולי. יכול להיות שהוא לא מסוגל, אבל אני יכולה לברר מה קורה. הוא, באמת, הוא לא עונה, אולי הוא לא מסוגל יותר. הוא חזר לשיקגו, הוא גר בניו יורק, ובדיוק בתקופה שאני הייתי בקשר איתו, שכתבתי הספר, הוא חזר לשיקגו להיות עם המשפחה שלו, כי הוא התחיל להרגיש לא טוב. הוא לא אמר את זה בפעם עליה, זה היה ברור לי. הוא מעל 80, נכון? הוא בערך גילי, והוא היה מאוד, פעם האחרונה שראיתי אותו, זה היה בניו יורק בהופעה של פינה באוש. לאיזה שנתיים לפני שהיא נפטרה. אני באתי לניו יורק ונסעתי לברוקלין לראות את ההופעה שלה, ואני ראה בחורה שהיא נראית כמו חברה שלי. איזו אישה יפה, מקסימה. מסתכל, oh, זה באמת היא. והתברר, זה דניה פויר, שהיא הייתה ב... שטוקהולם, כן, זכרת, אמרתי על זה פעם שעברה. גם מי שעוד דיבר על זה זה מרק פרנקו. אהה. מרק פרנקו היה בלהקה של סנסרדו. אוקיי. הוא רקדן שלו, הוא כתב עליו ספר. אוקיי. ועכשיו כשהייתי בניו יורק פגשתי אותו והוא דיבר על זה והוא עושה עכשיו מחקר נורא גדול לדני פויר. באמת? אז הוא צריך להתקשר אליי. היינו חברות שלוש שנים בניו יורק. הוא יהיה בו בארץ. אז תספרי לו, עבדנו ביחד שלוש שנים. היינו ביחד שלוש שנים בג'וליארד אחרי זה. היא הייתה אצלי בבית שהוא בא אליו, היא הייתה מקסימה. הייתה אישיות מאוד מיוחדת. אז אני רואה אותה, דניה, ואיזו אישה יפה. ואמרה, איזה דניה, איך זה יכול להיות? מה היא עושה פה? אז אני הלכתי, דניה, וואו. וזה, היא הייתה לבנה לגמרי, לבנה. גם הפנים הכל, תמיד היה לה בעיה לרזות, פה הוא יצא מה זה דקה. ואז גם עם פול סנסרו היה שם. ואמרנו דברנו שלושנו ומה קרה, הוא בא משיקגו, היא באה משוודיה, ותמיד היינו ביחד עם פינה בג'וליארד, ביחד, ורקדנו ביחד שפינה באה לניו יורק, אנחנו כולנו נפגשים פה. זה היה ככה. זה הפעם האחרונה שלה בניו יורק. שלה?
שלה, זה היה 2007 פעם אחרונה. כן, עכשיו. והוא נסע, שאני כתבתי את הספר, ב-2006. הצעתי את זה לאור, אז... כן, זה כל כך הרבה שנים מאז, אני לא חושבת. מתי היא נפטרה? 2009. זהו, כן, יכול להיות שזה 6 או 7. כן. אז... לא, זה מעניין, לא ידעתי שהוא, זה יכול להיות שאני מכירה אותו אם ככה. את מה? כן. יכול להיות, אני אשמח להקלימה, אני אקשר ממכם. כן. ובקיץ שהוא יבוא לכם, הוא גם ירצה בכנס האקדמי. כן, אני יודעת. אבל דניה, דניה, היינו ביחד קודם בג'וליארד, רקדתי את זה, יצרתי את הריקוד של עירות, הדואט איתה. אחרי זה שהיא הייתה בלהקה של גרהם, שאני נסעתי לארץ, היא נסעה עם גרהם. לסיור, שאחרי זה הם באו לפה להופיע בסוף הסיור הזה ב-56, אחרי זה היא נשארה איתי עוד שבועיים. זה היה סיור במזרח הרחוק? כן, כן, שבסוף הם באו פה. אחרי זה היא באה להיות איתי שבועיים, ומפה היא נסעה לשוודיה. עכשיו גם כן, בסיור הראשון באירופה, הראשון השני, לא, אירופה זה היה 68 ו-69, שג'יין הייתה, אני לא זוכרת אם זה הראשון השני, ראינו את דניה בשוודיה, והיא כל כך התרהבה מהלהקה, שהיא אמרה, אני נוסעת איתכם. היא הצטרפה עלינו לסיור, לעוד 10 ימים היינו ביחד, היא באה לראות את הלהקה בכל הופעה, והיא רצה לעשות יצירה בשבילנו, והיא הכירה כמובן את ג'יין. היא מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. היא עשתה את כל היצירות של ברגמן, בסרט, בתיאטרון.